בוא נגיד שלום לעומרי, מה נשמע, דביר? מה שלומך? ברוך השם, הכל טוב. אה, מה, מה החוויות כרגע שאתה חווה השבוע? אני הבנתי שיש לך תחרות גם ביום חמישי מי הקרוב. שלא יודע, כן, אני כבר כמעט בחודש תחרותי, בגיל 40 זה לא כזה פשוט. אני יכול להגיד אבל שזו חוויה מטורפת. אני גם ככה חי את זה, אתה יודע, ביום יום שלי, כאחד שאתה מכיר אותי, אני מכיר אותך, אנחנו חיים את התחום הזה, אז אפשר לסכם את זה באמת כחוויה מעניינת וגם מלמדת, כי כל שבוע אתה סוג של לומד מחדש על עצמך, מה היה בסדר, מה היה פחות בסדר, איפה אני יכול לתקן, איפה אני יכול לשפר. אני חושב שזה מה שיתרון במחזוריות של תחרויות ולא באחת ואוקיי, עד שנה הבאה נראה מה יהיה. השבוע הזה ספציפית, נראה לי שאני מגיע שוב, כמו שאמרתי, בשבוע הקודם אני מגיע עוד יותר מוכן, עוד יותר גדול, עוד יותר חטוף, זה בגלל כל העניין הזה של ההליך, של הריקון, העמסה, הייבוש, הגוף כל הזמן מקבל יותר ויותר אנרגיה. אני חושב שאני אגיע בשיא שלי, נקרא לזה ככה, בתחרות הזאת, כי בתחרות זה הכל הזאת? או כלום. אוקיי. דרך אגב, מה ההבדל בין הרמת ייבוש, נגיד, בתחרות הקודמת לתחרות הזאת? קודם כל, שאלה יפה מאוד. תחרות קודמת במאי, למעשה היא גם נעשתה כמעט בלי חומרים. היא גם לא הייתה מתוכננת כל כך, כלומר, אני בדרך כלל שאני מגדיר לעצמי שאני מתחרה, אני לוקח ריזיקה של שנה. קיבלתי פנייה מחגית של ה-NPC, בגלל שזו פעם ראשונה, היא אמרה, דמות מוכרת, בוא, כן, אני מי רוצה... שלא מכיר, דרך אגב, חגית היא מלכה. בעלים של חדר כושר די גדול בעמק חפר, נכון? מזו, כן. במזו, והיא הביאה בעצם את איגוד NPC לישראל, היא בעצם מייצגת אותם פה בארץ. אז כן, אז מה... זהו, זה הרגיש לי בגדר חובה, אתה יודע, ארגון כזה, עד שהוא נפתח, גם לעשות לו את הפרגון, את חגית אני מכיר גם שנים אחורה, מאוד מאוד אוהב, אמרתי לה, את יודעת מה, בשבילך אני עולה. למרות שהגדרתי לעצמי חודשיים בלי חומרים בדיוק באותו תאריך, זאת אומרת הייתי סוג של ניקיון אחרי שנה עבודה, אמרתי אתה יודע מה בסדר, אפשר להתכונן לתחרות גם בלי, זה מנס פיזיק, אתה יודע, ניכנס לעניינים, אז העלייה שם הייתה במצב כזה שהייתי בעצם 97 קילו יבש מאוד על 3.2% שומן, והתחרות הזאת זה כבר, תחרות אחרונה 112 קילו על וואו, 4.5%, זה וואו, טירוף מבחינת ההסתכלות של מסת השריר שנצברה, כמובן בזכות אותם חומרים שחזרו בתהליך של 5 חודשים האלה. וואו. זה כאילו טירוף, באמת. כאילו זה זה, מי טירוף. שלא מבין, מבחינת רמת התקדמות, זה משהו שאני לא חושב שכל אחד יכול לעשות אותו, זה בטוח, וגם... במיוחד גם בלי עזרה של ידע של הרבה שנים וניסיון. זה חד הרי משמעית. מן הסתם כמה שנים אתה כבר עושה את זה? וואו, אני בתחום כבר 20 שנה, במיוחד גם בעניין של הייעוץ חומרים, ואתה יודע, זה מצחיק, כי בדיוק שאלו אותי בטיקטוק, מעניין לאן תגיע עם הידע שלך, עם חומרים לרמה תחרותית. אז הנה ההוכחה של בדיוק מה ידע, ניסיון, חומר, והכל אפשר להוציא ביחד, ברמה כזאת של 5 חודשים, משהו שאנשים לא יעשו גם בשנתיים, ועוד בגיל 40, אז אני זוקף לזכותי באמת את העניין של הידע, והמשמעת כמובן, חד והרצינות. משמעית, כי חד מי משמעית. שחושב שחומרים זה יאללה, הזרקת ועלית, זה, לא זה, מבין כמה זה עבודה קשה טעות יש. הכי גדולה נראה לי של רוב הילדים בעיקר. חד משמעית, ואני גם אגיד לך עוד משהו, אנשים לא מבינים שבחודש התחרותי דווקא אתה לא מזריק, ולא נוגע בדברים. אם זה GH אתה מוריד כי אתה לא רוצה לצבור נוזלים בייבוש, ואם זה טסטוסטרון או זריקות בכתפיים או בישבן, כי אתה לא רוצה לאבד אסתטיקה ופרופורציה, או פתאום לקבל אבסס. נכון. ואז פתאום הלכה התחרות. אז דווקא בחודש הזה, אתה ללא חומרים, מציג יכולות אפילו פתאום יותר טובות מהגוף שלך. מעניין, אני חושב שגם זה משהו שהרבה אנשים אולי לא מבינים את הרמת דיוק שצריך לעשות ממש לפני הבמה, גם מבחינת הייבוש, כמו שאתה אומר, אסתטיקה, אבססים, זה דברים שהם יכולים מה שקרה להרוס תחרות. חד כאילו, משמעית, אם ממש. ניתן דוגמה, התחרות הקודמת והתחרות, למשל תחרות קודמת אמרנו, בוא נלך סייף פליי, כי הרבה זמן לא התחרתי, שנים, 12 שנה אחורה לא התחרתי, בוא נעשה העמסה מאוד מתונה, אני לא יודע איך הגוף שלי יגיב להעמסה. אז בוא נלך על ריזיקה של יומיים לפני נתחיל להעמיס, נבוא הכי חטובים, הכי יבשים שיש, לא משנה המשקל. אז אני בזמנו גם הייתי עם ירושלמי, ועשינו איזה שוק של ריזיקה של 400 אורז, ביום של התחרות נעשה 500 אורז, לא יותר מזה. וזה הביא אותי פלט לתחרות, כי גם לקחנו משתן שנקרא אלדקטון, אז הייתי ממש מיובש, ממש חתוך, אבל בלי נפח, וזה מה שהיה חסר בתחרות הקודמת. והתחרות הזאת דווקא אמרתי לעצמי, נשנה פקטור של העמסה, דווקא פה התחרות הזאת שאני מאמיס, אנשים אומרים לי, איך אתה מאמיס 12,000 קלוריות יום לפני במה, ומתפוצץ ומתייבש? אז זה הטקטיקות של אסד הממזר הזה, אני אקרא לזה ככה, אבל זה באמת עובד עליי. ואז אנשים, אני עוד פעם מסביר, בתחרות זה עניין של באמת ליפול על חודו של כוס מים לפעמים. ב-NPC למשל, לקחתי מרככי קיבה בלילה, על דעת עצמי, טעות שלי, חשבתי שהעמסתי יותר מדי, פחדתי שאני לא אקום נפוח בבוקר,
גמר אותי בלילה בשירותים, לא הפסקתי מה שנקרא לרוקן, ואז בבוקר פחדתי כבר להעמיס, אמרתי מה כל מה שנכנס יוצא, אז באתי לתחרות הזאת למשל ב-NPC פחות מועמס, אבל עדיין זה היה נראה טוב. כל תחרות אתה יכול ללמוד משהו אחר, למשל בתחרות הזאת בנאבה היה מושלם, באתי פרפקט, כלומר המסע הייתה טוב, כי למדתי שלא עושים שטויות לפני, אתה קם בבוקר, גם אחת ה-15,000 קלות, אתה קם יבש מאוד, ועם המשתן של הדיאטואיזית, שהוא משתן אולי יותר כבד, אתה משתין יותר נקרא לזה, אז עד הערב אתה מגיע מצוין, אז זה גם עוד למידה, ועוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, ולשבוע הזה למשל, יש לי גם תובנות של הפוזינג ומה לשנות, כי אנשים חושבים שזה לא נותן ניקוד, זה מה שהשופטים אמרו לי, הפילו אותי בכל התחרויות עד עכשיו, וזה קצת כועס לי ועצוב לי, כי חצי שנה למדתי את זה יום יום, והעליתי בטיקטוק סרטונים יום יום שאני מתרגל פוזינג, והוא לא היה שווה כלום בתחרויות האלה, כי זה לא הפוזינג של חול. זה סוג של פוזינג בישראל, וזה שונה לגמרי. שזה בעצם כאילו יותר מותאם לאיגודים שהיו עד היום פה בארץ, כאילו, אם אני מבין אותך נכון. יש פה המון טעויות שקטונתי, שנה הבאה אני אהיה שופט אולי באיגוד של ה-IBMF, שם אני באמת אתן את הדעת כשופט על איך עושים פוזינג כמו שצריך, כי הפוזינג של כאן, אם אומרים לך פוזיציית נעילה למשל של פרונט פוז, אסור לך לזוז. החבר'ה שבתחרות הייתי בבמה, היו זזים ימינה, שמאלה, משנים רוטציה, אז מה קורה? זה גם קוראים לך למשל, להחזיק פחות את הבטן, יותר קל לך, אתה משנה זוויות, השופטים רואים את הקוביות בכל מצב תרחיש. אני למשל עומד כמו משוגע חצי דקה ונועל את הבטן, בזמן שהם זזים, אז זה הרגיש לי כזה קצת לא תואם את מה שאני למדתי, אבל שוב, כמו שאמרנו, ברומא תתנהג כמו רומאי, בישראל נכון. תתנהג כמו ישראלים, אם זה התנאים של הדרישות של הפוזינג, אז אני אבוא בפוזינג הזה ביום חמישי הקרוב. מעניין, זה באמת קטע, האמת היא גם, מי שלא יודע, אני הכנתי את שרית, גם ל-MBC וגם ל-NPC, אם יורשה לי להתערב, הייתה שווה מדליית זהב, אני יכול להגיד לך את זה מההכנה כן, שאני אבל אנחנו עוקב נעסוק אחריה. בזה אחר כך. נכון. שרית גם למדה והשתמשה במישהי מחול, גם היא למדה איתה קרוב לחצי שנה. אני יכול להגיד שמי שלא מתרגל פוזינג באמת ברמה היומיומית, כמו שאתה אומר, הסיכוי מאוד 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 נמוך. זה קריטי מאוד, כי גם אם עכשיו יעמידו פה שתי נשים שהן אותו דבר, או שתי גברים שהן אותו דבר לצורך העניין, אבל אחד יהיה לו פוזינג הרבה יותר טוב, חד משמעית. אז מן הסתם שהבן אדם השני ייקח. חד משמעית. אתה יודע להבליט ולהוציא את החוזקות שלך על ידי הפוזינג, ואם הפוז שלך לא טוב, אז דווקא החולשות באות לידי ביטוי, והחוסר נינוחות רואים את זה. חד משמעית, אני גם בא מעולם הבילדינג, אני הייתי באופן לשעבר, תן לי היום פוזיציית בילדינג, לעלות על הבמה, אני זוכר את זה כמו לרכב על אופניים, הפוזינג בין הבילדינג לבין המנס פיזיק הוא נורא שונה, אתה חייב לבוא נורא משוחרר, אתה לא צריך לקווץ או ללחוץ או להשתגע, אתה צריך לבוא נונשלנט, להציג את מה שיש לך בצורה הטובה ביותר, עם הזוויות והאשליות הטובות ביותר, ושם אתה לוקח את כל הקופה. משהו שאני באמת אתן עליו את הדעת בשנה הקרובה, מתוך תכנון ומחשבה לעבוד באולימפיה, שם אני לא יודע באמת עדיין אם אני אצטרך להשתמש שוב בפוזינג שלמדתי פה, כי אני לא זורק לפח את מה שלמדתי, אבל אני אעשה את התובנות שלי, אולי עם עוד איזו תחרות קטנה לפני, כדי לראות באמת מה קורה בחול, מבחינת הווייבים של התחרות. לגמרי. אז בוא ככה ניגע קצת בנושאים קצת יותר קודמים, נלך קצת יותר אחורה. איך הגעת בעצם לעולם הזה של הכושר בכלל? מה שיפה בסיפור שלי תמיד זה, אני קורא לזה עניין של החוסר ביטחון, שמכניס אותנו תמיד לעניינים. עניין של נראות, עניין של ביישנות, מופנמות, תמיד הייתי טיפוס כזה מאוד בגיל 16, מאוד מאוד ביישן, מופנם. נספר גם שתמיד התביישתי בגוף שלי, כי הייתי מאוד מאוד רזה, גם היה לי את הבעיה הזאת של הטסטוסטרון נמוך, פטמות חלב קוראים לזה, אתה יודע, זה פטמות שהן לא מגובשות כזה, לא היה נעים להוריד חולצה, נוסיף על זה גם חזה יונה שיש לי, שלא טיפלו בזה בגיל צעיר, זה אומר שיש מין שקע כזה בבית הצלעות שיוצא החוצה, אוקיי. הוא לא מאפשר אפילו וקום נורמלי בבטן, ובגלל זה לפעמים אנשים אומרים לי, למה הקוביות שלך לא מסורטטות באמצע כמו שצריך? אני מסביר להם, פאק גנטי, אבל עם זה אנחנו נעבוד ועם זה ננצח. זאת אומרת, זה התחיל מאיזשהו מקום של חוסר ביטחון, בגיל 16 נרשמתי לחדר כושר, וברגע שאתה נרשם ותואם את הברזל, אני חושב שהביטחון מתחיל לעלות בצורה היסטרית. העניין הזה של המשמעת שאתה מקושר אליה, והדחף הזה להגיע כל יום לאימון, זה סוג של בונה אותך, זה בונה הרבה בני נוער היום, אני רואה את זה גם בקרב הרבה מאוד צעירים. אני חושב שזה מה שבנה אותי, זה מה ששינה אותי, זה מה שכאילו החיה אותי מחדש, ממש שינה אותי מקצה לקצה. זאת אומרת, זה העניין הזה של החוסר ביטחון שהכניס אותי למפגש הזה עם המשקולות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על סביבות גיל 16. 16. אני מבין, אוקיי. זה קטע, כי גם אצלי, מי שלא יודע, אני גם באתי, מונע בשונה ממך, אני באתי עם השמנת יתר. הייתי 137 קילו, על איזה 38% שומן, גם, אתה יודע, זה היה הרבה בעיות של ביטחון עצמי מאוד מאוד נמוך.
ואני מאוד מתחבר למה שאתה אומר, שמגיע איזשהו שלב בחיים שאתה כאילו עושה את הסוויץ' הזה בראש, שאתה רוצה פשוט להוכיח לעצמך, נראה לי בעיקר, וגם לסביבה שאוקיי, אז זה מה שיש לי, זה הגנטיקה שיש לי, אבל אני יכול לבחור אחרת. חד משמעית, אני אקרא לזה תמיד אנחנו אנדרגראונד, האנדרדוגים, אני חושב שזה להיות הווינר הגדול, כי יש לאלה שבאמת נולדו, אני אקרא לזה אלים יוונים, הכל פרוס בפניהם, זה התחום באמת שגם מנצח, דרך אגב, בתחרויות, אנשים צריכים להבין, מי שיש לו את הגנטיקה, לא משנה כמה תעבוד קשה, הוא פשוט עדיין ינצח, זאת אומרת, אני יכול להסתכל על מקרה אולימפיה של קריס במסטד שפרש עכשיו, ואז פתאום רמון דינו, פתאום. שמעולם לא היה כן. לו סיכוי, והוא $1,000,000, זאת אומרת, זה לא שרמון דינו מגיע פה מאיזשהו מקום לא טוב, אבל הוא מעולם לא יכול לנצח. אם קריס במסטד לא היה פורש, כמו קווין לברון לשעבר, שלא היה יכול לנצח מעולם אם רוני קולמן לא היה פורש, ורוני קולמן לא פרש. שזה גם אחד הדברים היותר קשים. זה מדהים, כי גם קווין לברון פשוט היה תמיד לא מוערך מספיק, אבל עם גנטיקה מטורפת. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין, תחרות לא נמדדת רק בדברים האלה. הבעל הגנטיקה הטובה ביותר זה אחד שינצח. זה תמיד ככה. התחום הזה הוא לא לכולם, אבל הוא לכולם. כי אם אתה באמת חושב ללכת על זה, תילחם בשביל ההישג האישי שלך. מה שאני אומר, אני תמיד אומר, אני גם כותב את זה בסטטוסים עכשיו, אני תמיד מנצח את עצמי משבוע לשבוע. אין איזה זהב, מדליה, כסף, זה נחמד, הכל טוב ויפה. הניצחון הוא שלי משבוע לשבוע, לראות את השייפ שלי משתפר ומשתנה, ומה אני יכול להציג בשנים הבאות. וגם העליתי בדיוק פוסט על העניין של התחרות הקודמת והתחרות העדכנית. איזה הבדלים הצלחתי להשיג בתקופה הזאת. הניצחון הוא אישי שלכם. אל תסתכלו על היריב שלכם או מי עולה מולכם. ברגע שאני תמיד אומר, מי שעלה לבמה מבחינתי ניצח. זה אתגר מאוד מאוד גדול, ובמיוחד אנחנו אנשים עם החוסר ביטחון, היכולת הזאת גם לעלות מול במה, להציג את עצמך בזמנים שאתה נזכר שפחדת להוריד חולצה בכלל, ולעמוד מול אנשים אפילו עם תחתון, סתם דוגמה, או בגד ים, נכון. איזה יופי זה באמת סגירת מעגל לביטחון העצמי שלך כבן אדם, ואיך זה בונה אותך. מטורף. דרך אגב, אני גם בעצמי רוצה לעלות במאי שנה הבאה פעם ראשונה, אז גם זה מעניין איך בוא ניתן להם גילוי נאות, דביר היה שלי בתור לקוח, מדהים, נכון. עבודה נפלאה, אני זוכר שפנית אליו, היית אחרי גירושים, אני לא אתה יודע. זוכר, דרך אגב, מתי זה היה? זה היה מדהים. קצת לפני 7 לאוקטובר נראה לי. בדיוק, אתה מבין? זאת אומרת, נכון. התחלת אצלי ועשית דרך מטורפת, כי אני כבר זיהיתי עליך את העניין הזה של המשמעת והכוח רצון, ואחר כך ראיתי אותך פתאום בפיטנס, בחדר כושר, אמרתי, וואו, איזה שינוי, אז זה כאילו, היכולת שלך גם לקחת את זה ולהתקדם משם ולבנות את עצמך, אני באמת מאמין בך בענק בעניין הזה של הבמה. אתן לך סיפור עוד אנקדוטה קטנה, מתנאל, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו או לא. בטח, הבחור מתנאל חבר שכולם טוב. ברשת אהבו לקטול, ולוזר, ושמן והכל, חבר'ה, זוכה פעם אחרי פעם בקלאסיק פיזיק, משחק אותה כמו הוא גדול. מוכיח לכולם. תאמינו. אני לא אומר, תבנו את עצמכם מהייטרים, אבל ההייטרים תמיד ידברו. תהיו מי שאתם, תבנו את עצמכם, ואני גם בונה עליך בענק, כי אל תשכח שאתה מגיע מנקודה של הרבה מאוד בשר, היכולת שלך לצבור, להתעגל, להפציץ, זה קטגוריות שיכולות להתאים, פשוט תבחר את הקטגוריה המתאימה. הנכונה, שזה גם דרך אגב סוגיה שנראה לי אני צריך להתייעץ איתה הרבה עם קולגות, כי אני עדיין לא יודע איפה אני עומד. חד משמעית, אתה יודע, זה העניין של הסתכלות רגליים אל מול פלג גוף עליון, ואז קלאסיקו, אופן, מה יבוא לפני מה, לפעמים זה יכול להיות שניהם, לפעמים זה יותר אחד, אני יכול להגיד לך שאני גם נופל הרבה מאוד בין הכיסאות, כי הקטגוריה שלי היא פשוט מאוד מאוד בעייתית. הקלאסיק פיזיק שלי, המנס פיזיק שלי, סליחה, הוא לא מתאים לארץ. אני עולה על במה שבוע אחרי שבוע, אומרים לי, איך לא לקחת את הזהב? זה לא יכול להיות, איך אתה נראה מולם? אנשים צריכים להאמין שיש פה דקויות מאוד מאוד גדולות, אני מובנה קטגוריית מנס פיזיק, אולימפיה אקסטרים, לעומת חבר'ה שפה ביץ' בויז לים, וזה בסדר גמור, כי זה הקריטריונים שיש בארץ, אז צריך להבין גם שלפעמים צריך להתאים את עצמך לקטגוריה, ואם אתה לא מתאים לקטגוריה, אז טוס לחול, זה כמו שהשופט ב-NPC אמר לי גם, פשוט תטוס לחול, עזוב אותך מהזה, אל תתרגש ממה שהיה פה עכשיו, תתאים את עצמך למקום שאתה צריך להישפט בו. אז זה הרבה מאוד עבודה, הרבה מאוד אכזבות, ניצחונות, הפסדים, אבל אנחנו אף פעם לא מפסיקים לעבוד. אז תבנה את עצמך, הבחר את הקטגוריה, ואני שיהיה בסדר. מצוין. אתה זוכר את האימונים הראשונים שלך, שהתחלת בעצם להתאמן בגיל 16-17? חד משמעית, אני תמיד מדבר על זה גם לפעמים, שמארחים אותי פה ושם בפודקאסטים, זה היה באופקים, חדר כושר בז'בוטינסקי, חדר כושר חמוד כזה, קטן, נישתי, אתה יודע, שתקד את זה כמו בסרטים, שנפתחת דלת, אתה יודע, יש אור כזה, אתה יודע, שפתאום אתה רואה את כל המכשירים, וזה היה הפעם הראשונה שהלכתי בגיל 16, שאבא שלי רשם אותי, ואי אפשר להסביר את ההרגשה במילים, אתה יודע, זה משהו שמשיכה כזאת, זה כמו הריח הזה של העוגיות שמושך אותך במאפייה, אז זה בדיוק זה, כאילו, זה היה מין וייב כזה של וואו, להרים את הברזל ולראות את החבר'ה הגדולים, ומתי אני אראה ככה, זה חוויה מכוננת, אני קורא לזה. לא אשכח את זה אף פעם, זה צרוב בי, ועד היום החדר כושר הזה קיים, ואני תמיד נהנה לבקר בו, לעשות כל שנה איזו תמונה קטנה במלתחות. חוויה על הזמן, שאי אפשר לשכוח את זה. אני אשמח גם לשאול אותך שאלה שאולי לא כל כך, אולי קצת כואבת, אבל אני לא יודע כמה זה כואב, אבל אני אשאל אותה בכל זאת. ב7 לאוקטובר,
היה איזשהו נקודת מפנה שהחלטת ששם אתה בעצם עובר, כאילו לאילת. סיפור הזוי, כי בשביעי לאוקטובר אני כבר עם אשתי מניעים את הרכב פה אחרי חופשה בקלאב הוטל, באים כבר לזוז, מקבלים מבול של התראות אזעקות, צבע אדום והכל, לא הבנו מה בדיוק קורה, והרגיש לי משהו לא בסדר, ואני אומר לאשתי, טוב, תקשיבי, משהו הולך שם, אנחנו מעריכים עוד יום, הרי תמיד שהיה סיטואציות כאלה, היינו נוסעים לאילת, בשביל להירגע. אמרתי לה, אני רץ לדלפק שם, להאריך עוד איזה יום, יומיים, לפני שיהיה קטסטרופה. ואז נתחיל לקבל סרטונים על העיר שלך, חוטפת יריות, ו-RPG ובלגן, ופתאום חברים שלך מתחילים להתקשר, וחבר מתקשר, אומר, אבי מת, זה מת, זה מת, אתה לא מבין מה קורה, אתה אכלת סרט אחד גדול. חוויה טראומטית מזעזעת, גם דוד שלי, וגם הרבה חברים שלי, וגם לקוחות שלי. אתה מתחיל לקבל שמות של אנשים שהלכו פתאום. זה מבחינתי היה קו אדום שאמרתי לעצמי, אני לא רואה את עצמי חוזר לעיר שלי יותר. והאמת שמה שהאבסורד הוא שאני ואשתי תמיד נעים לפי איזשהו, אני לא יודע איך לקרוא לזה, מה שאלוהים יחליט זה מה שיקרה. ודיברנו בדיוק על לעבור לאילת, כי אני מאוד מאוד אהבתי את אילת, תמיד הייתי בא להתארח פה והכל, ואז כאילו אמרתי לאשתי, תשמעי, אנחנו שנינו עצמאים, אין לי כל כך מה לחפש בעיר הזאת של אופקים, והיא אמרה לי, תראה, יש לי עוד שנה ללמוד יוגה, בוא נסיים עם זה, נראה מה יהיה, ואז נחליט. פשוט באותו רגע של הבזק, מה שקרה שם, שינה לי את כל הווייב של החיים, ואמרתי, אנחנו לא חוזרים, פשוט נשארים פה ומייצרים מחדש את הכל. וזה מה שעשינו. זאת אומרת, מטורף. לא יכול להגיד חלילה מרע מוציאים משהו, אבל אתה יודע, זה החיים, זה להביא, אז זה מה שקרה, וזה שם גלגל אותנו, ואנחנו פה. זה לפה להישאר. זה גם מטורף כאילו איך אתה יודע, איך שהיא תומכת גם בכל התהליך הזה, כי זה גם, עוד פעם, כמו שאתה אומר, היא הייתה באמצע לימודים, וכל הדבר הזה זה... חד משמעית. אשתי באמת, היא אחת האנשים המדהימות ביותר, היא סבלה אותי בתקופות היותר קשות שלי, של האי ידיעה איך לקחת חומרים, אני קורא לזה, התקופות שכל אחד עובר בהתחלה של לקחת הכל מהכל. התנסות, ולהשתמש. כן, תקופות התנסות. כולם עוברים את הדבר הזה של הניסוי וטעייה, ומה שהיא עברה איתי באמת, אני קורא לזה כל ההתקפי טרן והזעם והקריזות והכל, והיא הכילה אותי, זה באמת פרס נובל לנשים, הדבר הזה. באמת, האישה שיכולה להחזיק, וגם אתה מגיע מתחום שבאמת, גם אם הבת זוג היא פרטנרית, אז בכלל הופך את זה ליותר קל, אבל לא תמיד. אבל אצלי בקטע הזה, אשתי מה שאהבתי, שהיא לאט לאט נסחפה לתוך העולם הזה של הכושר, היום היא מורה ליוגה, אז היא פתאום גם מצאת הנישה הזאת של ההתעסקות. אבל עד אז היא לא הייתה קשורה לענף בכלל. אבל זה מדהים כמה היא מכילה אותי, וכמה היא יודעת שעוד תחרות ועוד תחרות, ועייפות, וצריך לישון מוקדם, ולא לדבר איתו, והוא סגור בחדר, ומדהים. ותוך כדי גם ילדה באמצע. נורא קשה. זה, כן, זה לא פשוט. צריך לתת לה את הקרדיט שמגיע לה. בוא תשתף אותי קצת, איך נראה עכשיו בעצם היום שלך בהכנה, יום רגיל בהכנה שלך. נניח שאנחנו עכשיו מסתכלים על יום שני שהוא מדובר כיום ריקון. יום ריקון, למי שלא יודע, זה למשל העניין הזה שלו להגיע לרמת כמעט אפס פחמימה, אנחנו בעצם מנסים לרוקן את כל מאגרי גליקוגן מהגוף. זה נפתח באירובי ב-4 בבוקר. אני קם מוקדם, עושה את ה-40 דקות אירובי שלי על קיבה ריקה, מנסה לרוקן כמה שיותר פחמימה. לאחר מכן חוזר, 7 בבוקר סקופ חלבון קטן כארוחה כלילה. נותן אימון, בריקון אני כן מתאמן ממש ממש בקטנה כדי להמשיך לסחוט את הגוף, או טיפ-טיפונת, חצי שעה של אימון יחסית קליל לפי החלוקה של ה-ABC שלי. מתחלק לזה שאני מגיע אחר כך ב-10, יש לי עוד ארוחה קטנה, נותן שינה של איזה 2 עד 12 אפילו, עוד ארוחה. בעיקר נח, אתה תראה אותי כאילו באמת בעיקר בחדר, מזגן, רואה טלוויזיה, ברוך השם גם יש לי את התנאים, אני אומר, יש לה הרבה אנשים שאין להם את התנאים האלה, אפילו הם צריכים לעבוד. לעבוד תוך כדי, כן. בדיוק, אני ייצרתי לעצמי את הפס הזה שאמרתי, צא לפנסיה, אז אולי יש לך את הזמן להתחרות חופשי, יש לך באמת את כל התנאים לפניך, יש אנשים שבאמת עם הקופסאות שלהם בעבודה וכל הלחץ, אני ייצרתי לי סביבה טבעית שבאמת אני בבית כל היום ונח, אז באמת עד הערב של 6 אני ממש ארוחה שינה, כמו תינוק, ארוחה שינה, 6 משתדל לישון מוקדם, חוזר חלילה. ככה נראה בעצם יום של הכנה, של ריקון. זה נראה כאילו, הוא לא עושה כלום, הוא נח בבית, לא, זה ממש לא. אתה עייף, אתה רעב, אתה תשוש, אתה חלש, אתה לא רוצה, אתה רוצה כבר שזה ייגמר, אתה רוצה כבר להעמיס, זה לא כזה פשוט, אבל יש תמיד את האור בקצה המנהרה, שאתה אומר, הנה היום המסע מגיע, הנה הפיצה תגיע בשעה כזו, ככה וככה, אז אתה יודע, זה תמיד עם גמול משתלם, אבל זה עבודה קשה מאוד. חד משמעית, זה משתלם, אבל בסוף אני חושב,
כאילו, כשאתה לוקח את זה למקומות האלה, אז בסוף אתה מגלה כמה אתה מנטלית חד חזק. משמעית, סיפוק עצמי, עוד פעם, אני עוד פעם רוצה תמיד להדגיש את זה, גביע, לא גביע. אחי, יש לך 15 איגודים של מר ישראל, אף אחד לא זוכר ממר ישראל, בילדינג פה, בילדינג שם, קלאסיק פה, קלאסיק שם. 15 איגודים, תחרות אחרי תחרות, לא כולם זוכרים בכלל מי התחרה, לא, דווקא היום ברשתות שהכל נפוץ כל כך, זה לא כמו פעם שהיה בפייסבוק, שבאמת היו יודעים, יש נאבה, יש ה-FBB, וואו, הוא לקח בנאבה, הוא לקח ב-FBB, ראש בראש. היום יש לך כל כך הרבה מראי ישראל, כל כך הרבה איגודים, שזה פשוט השמות נבלעים. הרבה אנשים שלא תראו אותה בכלל חוזרים שנה הבאה. מה שאני כן שמח להגיד זה שהרבה קולגות, נראה לי, קיבלו את הניצות בגלל החזרה שלי. נתן גרסין, איתי בושרי, יהודה בנאים, שמות מטורפים, אפילו ברק סטרוך שהתחרה מולי של זה מדהים לראות את הקולגות של 40 פלוס, פתאום חוזרים להתחרות. זה עשה לי ממש טוב על הלב. אז כן, צריך לקחת בחשבון גם שלא תמיד הזכייה היא הפרס האמיתי, אלא הדרך, השייפ, היכולת לשמור על השייפ, דביר, כי אנשים לא מדברים מה קורה אחרי תחרות, כל התקלות הכי מסוכנות יכולות לקרות אחרי התחרות, קריסת מערכות, אשפוזים, עלייה דרסטית מטורפת במשקל, אובדן של כל השייפ, בעיות בכליות, כבד, מה לא, למי שמשתמש בחומרים, הסכנה היא היותר גדולה באמת אחרי התחרות, הדבר הזה שלא מדברים עליו, של מה קורה אחרי בעצם. נכון, אתה יודע, אני גם נתקלתי בזה עם שריטה, דווקא זה היה לנו לפני ההכנה, כאילו, סליחה, בזמן ההכנה לקראת סוף ההכנה, היא הייתה כמעט כל שבועיים, היא כאילו הייתה מאושפזת, כל פעם על זה משהו אחר. חולשות מטורפות, בוודאי. אלפונות, קריסות. ריקונים, זה היה בעיקר בגלל הריקון של הנוזלים. אני גם, אתה יודע, אני קורא לזה תקופת הזומבי, אתה יודע, אתה ננעל פתאום, אתה מסתכל על עצמך, עומד כמה שניות, לא מבין מה קורה איתך, החולשות האלה מטורפות בריקון, אני חושב שזה מחשל אותך משנה לשנה גם, כי ככל שאתה עובר תחרות אחרי תחרות, או שנה אחרי שנה, אתה נהיה בזה יותר יעיל ויותר חזק, אבל זה שלב שאני באמת לא מאחל לאף אחד, באמת, את השלבים האלה, למי שלא מסוגל להתמודד מנטלית, זה לא באמת, תחרות היא לא לכל אחד שהוא לא חזק מנטלי, בגלל זה אני מעריץ אנשים שמתחרים, בין אם הוא דורג או לא דורג, בין אם הוא זכה או לא זכה, עצם העלייה לבמה, רק מי שמתחרה יודע לשפוט את הסיטואציה, ולא אף אחד אחר מהצד, עם איזה הערת טפו צ'יפס, אתה יודע, של טרולים כאלה ברשת, בטיק טוק של הוא לא ניצח, מי הוא, אין לו גנטיקה, מי אתה בכלל שתתערב? עוד לא ראית מה זה להכיל תהליך כזה, וזה תהליך מדהים, וזה באמת תהליך מסוכן, קיצוני, צריך לציין, אבל לא כולם יכולים לסחוב את הדבר הזה. באמת אני מחזיק מאנשים שכן עושים את התהליך הזה. בוא רגע גם באמת ניגע קצת יותר בנושא הזה. היה לך מתחרים בעבר שלך, כאילו יצא לנו גם בדיוק להעלות את זה מקודם שהגעת לפה, היה לך מתחרים בעבר שלך שגם אתה הכנת אותם לתחרות, שליווית אותם לפחות. נכון, אני לא נוטה להכין הרבה חבר'ה לתחרויות, אני באמת לוקח כמה שנה למשל, לקחתי מתחרה אחד במנס פיזיק, הוא לקח מקום שלישי, אני לוקח פרויקטים בודדים בדרך כלל, לא יכול להגיד לך אפילו שזה גם עלה לי קצת במיקום שלי אפילו, כי הייתי צריך להקדיש לו שעתיים בהכנה שלו, וזה נורא נורא לוקח מהריכוז והמנוחה שלך, אבל אתה יודע, בשביל המתחרה שלי אני אתן את הכל, אני בדרך כלל לא מכין, אבל קורה לפעמים, בעברי הרחוק מאוד, גם הכנתי מישהי שהייתה אמורה לזכות במיס פיטנס, ואז היה כל מיני, אתה יודע, אתה נקרא לזה פרומבילות מאחורי הקלעים של האי פורשת, בואו ניתן לה את הניצחון, ודברים מהסוג הזה, אז החלטתי שאני לא רוצה להכין, כי פחות אוהב להתעסק בדברים האלה. פה במקרה הקלאסי, בחור שהיה שלי למשל אפילו, ניצח אותי 3 פעמים בקטגוריה הזאת, קודם כל הכבוד לו, מזל טוב והכל, שוב אני אומר, בגלל שהתנאים קצת לא תנאים, זה יצא לי קצת כל הזמן חריג, גם השופט בחול הסביר לי את זה, הגודל לא תואם את הקטגוריה, אז אני אומר, אם הגודל לא תואם את הקטגוריה, בואו נפתח עוד קטגוריה. נכון. בואו נפתח קטגוריות אקסטרים. אם יש במנס פיזיק, הרי אם תסתכל, אני מניח שאתה מכיר קצת את מנס פיזיק אולימפיה, אף אחד מהחבר'ה האלה לא שוקל 70 קילו. חבר'ה של האופן שוקלים שם 90 עד 100 פלוס, ורק הם מוצגים בקטגוריה. לא תראה קלאס של 60, 70, כי זה לא לאופן אולימפיה. נכון. אז או שאתם מוסיפים קטגוריה כזאת, אני נותן פה באמת רעיון להרבה מאוד איגודים, כי זה יכול להיות מאוד מאוד מעניין לראות את החבר'ה יותר כבדים במנס פיזיק קלאסיק, או ששוב, ננסה את מזלנו בחול. אז אני אעבוד על זה מהצד שלי באמת, כי זה לא עניין של הוגנות, אני חושב שזה פשוט עניין שלי אם שופטים לפי נראות, אז מי שנראה בגודל הזה ובאחוז כזה, זה הרבה יותר קשה לדעתי מלהחזיק אחוז של 70 קילו על 7 או 6, שזה נראה סטנדרטי לחלוטין. בשביל זה יש את הנטורל, דרך אגב, יש את הקטגוריות נטורל, אני חושב שבמנס פיזיק לא בדיוק צריך להסתכל מי לוקח חומר או לא לוקח חומר, אני חושב שצריך לחלק את זה פשוט לעניין הזה של תתי משקל או גבהים בבייסיקס. אבל זה הצעת ייעול. אני אשמח גם אם כבר התחלנו לדבר בעצם על כל מה שקשור לקטגוריות, אני אשמח אם קצת תסביר לנו ממש בקצרה, מה ההבדל בין הקטגוריות, יותר מבחינת מה שצריך להביא מבחינת החבילה. אנחנו מדברים בעצם על קטגוריית מנס פיזיק או בכלל? בכלל.
יש לנו בעצם את העניין הזה של, נקרא לזה, נתחיל עם הקלאסיק פיזיק, שזה החבר'ה שהם באמת לא גדולים מדי, אבל הם מאוד מאוד מעוצבים ואסתטיים, יש פרופורציות V-טייפ בין הפלג גוף עליון לפלג גוף תחתון, הרגליים מאוד מאוד תואמות את הכתפיים והרוחב. החבר'ה האלה של הקלאסיק צריכים להציג בעצם יכולת שהיא וירטואוזית, במובנים של באמת שואו, של רוטינה מאוד מאוד עדינה ומאוד מאוד נינוחה, הם צריכים להשיג באמת חיטוב ברמה מאוד מאוד גבוהה ודחיסות מאוד מאוד גבוהה, בשונה למשל מהאופן, שזה למשל בדי בילדינג קלאסי שהוא יותר על העניין של הגודל אל מול היובש, אל מול החיטוב, חבר'ה גדולים בדרך כלל יותר, מסיביים יותר, גם לרוב נמוכים, היום בעידן של היום תשים לב שכמעט אין גנטיקה של חבר'ה גבוהים, רואים את זה ממש באולימפיה אופן. גם פה דרך אגב. חד משמעית, יש נכון, את חיים יונתן. גור שזכה, נכון? גם יונתן. נכון מאוד, החבר'ה שהם יותר נמוכים והם יותר דחוסים, אז הם לוקחים יותר, היום כמעט ואין חבר'ה גבוהים כמו גלעד בן יעקב, דני קגנוביץ', החבר'ה האלה שהיו לוקחים פעם, אז גם פה זה באמת עניין של יותר מסיביות, גודל, חלוקה, הפרדת שרירים, איך זה מתיישב בין פלג גוף עליון לפלג גוף תחתון. משם זה גולש לקטגוריה של המנס פיזיק, שלדעתי אני תמיד מסביר שזה הקטגוריה הכי קשה ביותר לשיפוט. גם באולימפיה אתה תוכל לראות 70-80 מתחרים שאחד נראה יותר טוב מהשני, ואתה אומר איך השופט יודע על בין לבחור. וזה תמיד מתקבץ לאותם 7-8 אנשים שהם כל הזמן שם. זה קטגוריה שאני למדתי על הבשר שלי להכיר, שחייב להציג פוזינג שהוא יותר נינוח, נונשלנטי. אתה יודע לשלוט בגוף שלך, אתה יודע להציג את הגוף שלך בצורה טובה יותר, לבנות אשליית מותן צר. יש מה שנקרא X-טייפ ודיימונד טייפ במנס פיזיק. צריך לדעת לשלוט בשני הווריאציות האלה ולהציג את זה בצורה הכי סימטרית שיש. הקטגוריה הזאת היא מתחלקת בעצם לגבהים, כיוון שפה המשקל מעניין שהוא לא תופס נפח, למרות שיש לו חשיבות מאוד גבוהה בחול. פה זה חבר'ה שהם מתחת 1.75 מטר, עד 1.75 מטר, 1.78 זה בארגונים המקצועיים. בארגונים הלא מקצועיים זה פשוט מתחת 1.75 מטר, מעל 1.75 מטר. מי שבא, איך שבא, על הבבא. תבוא 2 מטר. בדיוק, אז זה לא נורא קשה לשפוט ככה, אני הייתי מחלק את זה יותר למשקלים באמת, כי זה יותר ריאלי אני חושב, ויש את המאסטרס כמובן, שזה מאסטרס בילדינג, מאסטר קלאסיק, חבר'ה שעברו את גיל ה-35-40, נותנים להם את הכבוד לקטגוריה נפרדת, כדי שזה יהיה קצת יותר הוגן, להתחרות בווייבים של חבר'ה שהם בדיוק איתם. כמובן שיש את הקטגוריות הנלוות של נוער, קטגוריות נשים, יש וולנס, פיטנס, פעם היה גם בילדינג, כמעט ואין היום כאלה, יותר זה פיגר. פה בארץ כמעט אני לא... פעם הייתה את תמר, היו כמה חבר'ה שבאמת היו... גם חגית הייתה בבילדינג, לא? חגית גם. זאת אומרת, נורא קשה היום לייצר בנות שהן בקטע הזה, אבל היום זה יותר פיגר, פיטנס, וולנס, וגם זה נורא נורא קשה לשיפוט, כי זה לפעמים אומרים אפילו, תראה, היא פשוט בחורה יפה שהיא עם סיליקון והיא עלתה והיא ניצחה. לא תמיד מודדים שם את העניין של הדקויות של העמידה והאחוזי שומן. פוזינג. חד משמעית. מה עוד רציתי להעלות, שזה גם חשוב. אנשים, אני בטוח שנתקלת בזה, אנשים שרואים אותך ברחוב, רואים מישהו, אתה יודע, בחור חזק, אנשים נראה לי לא מבינים מה המחיר המנטלי והפיזי שאתה עובר כדי להגיע למצב שאתה מגיע אליו, וגם אני בעצמי נתקלתי בזה, אתה יודע, שבן אדם בא ושאל אותי, תגיד, מה, אם אני עכשיו אתאמן שנה, אני אראה כמוך וזה וזה וזה. זה עוד בגרסה הקלה, אתה יודע, כן. הוא מזריק כל היום, כן. אתה יודע. אתה יודע, אני גם הייתי פתוח, אני אמרתי לו, תשמע, אני בעצמי הייתי בסייקל, וכאילו לא הסתרתי את זה, אבל... אני מאוד אוהב את הגישה הפתוחה, דרך אגב. כן, אני גם. אני לא חושב שצריך להסתיר משהו, באמת, מי שמכיר אותי, גם הפריצה שלי בטיקטוק נעשתה על ידי זה שגם אני פתחתי את העולם הזה של מה זה טבעי, בחייך, באמת, כולם לוקחים משהו. השאלה היא מה, ובאיזה רמות, ובאיזה לבלים, ואני תמיד פתוח באמת שרואים אותי, ואני כאילו אף פעם לא מכחיש, אני תמיד לא אומר בדיוק מה אני לוקח, מה מו, ותמיד מסביר לאנשים, שמה, זה לא שאתה תזריק ואתה פשוט תגדל, זה לא שאתה הולך לישון ואתה קם יותר גדול, הפוך, אתה צריך לעבוד פי 2, פי 3 יותר קשה מכל בן אדם אחר, כדי שהחומר יגיב כמו שצריך, שלא לדבר על סוג החומר או כדומה, אבל יש פה עבודה כל כך קשה של שנים כדי להגיע למראה שאתה רואה כרגע, שזה באמת תוצר מוגמר מהלך על פני שנים של עבודה ומשמעת, אז זה באמת, אתה יודע, זה לא נקרא לזה בורות, פשוט חוסר הבנה של איך להגיע לסיטואציה או לגדלים מהסוג הזה. ואנשים אומרים, מה, אם אני אתאמן ויאכל טוב ואני אראה כמוך? לא, זה לא יקרה. ואני אומר את זה בחד משמעית שהגנטיקה שלי גם לא מתקרבת להיות טובה לעומת אחרים, אבל הפוך, אני צריך לעבוד יותר קשה מכולם כדי לייצר את מה שאתה רואה היום. ואני עדיין לא מרוצה מעצמי, אנחנו תמיד נסתכל על עצמנו במראה ונראה, וואי, יש מה לשפר. זה, כן, בודי דיסמורפיה, אני חושב שיש את זה לכל אחד. תמיד, אצל כולם, חבר'ה, תנו לי להרגיע אתכם, אני כל בוקר קם, אומר לאשתי, לא, זה לא נראה טוב, ואין מה לעשות, זה תמיד ככה. אני חושב שזה מה שמניע אותנו, אבל. כן, אני מסכים איתך.
בעצם איך אתה שומר על האיזון הזה בין להיות כאילו אובססיבי לכל מה שקשור לתחום הזה, אתה יודע, כי זה לפעמים יכול לקחת אותך לקצה, לקח. זה לקח. לבין עדיין להשאיר את זה כאילו בצורה שאתה מודע למה שאתה עושה, שאתה ממושמע לעצמך, אבל אתה לא לוקח את זה לקצה. איפה נתקלת בזה? יש פה סיפור מדהים סביב הדבר הזה, כי כשאתה נכנס לזה בשנים הראשונות, כשנכנסתי לזה בגיל 18, 19, 20, ממש בקטע של הבילדינג, ולקחתי כבר מאמן והכל, אני חושב שבגלל שאני בן אדם כל כך ממושמע, עם משמעת מאוד מאוד גבוהה, לקחתי את זה לאקסטרים קיצון. אם היה נופל לי אפילו קורנפלקס ברצפה, הייתי שוטף אותו ואוכל אותו, כי היה רשום לי 20 גרם, שלא יהיה מצב שאכלתי 19, כי כל התהליך ידפק. ואם היה רשום לי 99 גרם אורז, אז 99 גרם אורז, ואם האורז אחד שצריך להוסיף, הייתי סופר ובודק אותו. זאת אומרת, נכנסתי לזה כל כך אובססיבי ברמה התזונתית, שהתוצאות מן הסתם גם באות מהר בקטע הזה. אבל זה באמת מתחיל לפתח את העניין הזה של, אוקיי, יוצאים למסעדה עם חברים, אין דבר כזה, אני סיימתי את התפריט, חבר'ה, אני יושב איתכם, אפילו זיו, אני לא יודע אם מותר לי או אסור לי, לא שאלתי את המאמן שלי. יוצא לדייט עם האישה, אתה יודע, לא נוגע בכלום, לא, אני סיימתי לאכול, או שאני אביא אוכל מהבית, או שאני לא יודע מה נעשה. נוסעים לחול, רגע, אבל מה אני אעשה עם החומרים, איך אני אעשה? זה כל דבר בחיים, זה לוקח ממך פתאום נתח. זה הגיע גם למצב ממש בפיצוץ גדול אצלי עם האישה, לרמה של טיפול זוגי, לא מתבייש להגיד, לקחתי, אני מכיר הרבה זוגות שהתגרשו גם, ברור. אני את אשתי אוהב, אני בשביל אשתי אעשה הכל, אז כאילו גם אמרתי לאשתי, אוקיי, בוא נעשה טיפול זוגי, אולי יש באמת איזה בעיה פה. ואז לאט באמת הבנתי, אני חושב שרק אחרי שאתה לומד על הבשר, באמת כמה שנים טובות של קיצוניות, איך לבסט את זה. כי זה תהליך שחייב לעבור אותו. אנשים אוכלים הפרעות אכילה על ימין ועל שמאל, גם צריך ללמוד איך לצאת מזה, איך לשלוט בזה, כי הבנתי שכאילו, אוקיי, לא יקרה כלום אם אני אעשה ככה וישחרר קצת ככה. ואם אני לא במוד תחרותי עכשיו, למדתי להבין את ההבדל של מה קורה בתחרות, שבאמת, אוקיי, אני עכשיו יודע שחודש וחצי אני צריך לאכול באמת, לפי מה שרשום והכל, ואין הנחות ימין השמאלה, למה קורה בין החיים הרגילים? מה קורה אם אני רוצה קצת לשחרר? עוד פעם, אני לא אתפזר לגמרי, אף פעם לא את הפחד של, אם אני עכשיו אוכל את הפיצה, זהו, כל יום אני אתחיל לאכול פיצה. לא היה לי את זה. אבל הייתי כל כך נעול על המשמעת הזאת של אם כתוב, אז זה מה שכתוב, שבאמת למדתי לאזן, אני חושב שזה בא רק אחרי כמה שנות ניסיון, אני דיברתי עם הרבה מאוד מאמנים, רק אחרי כמה שנים שאתה אוכל את הצלקת, אתה לומד להבין שזה לא כזה נורא. זה גם, עוד פעם, למדתי גם בחומרים, לא חייב שיהיה 1.5 גרם טרסט בשביל להצליח. לפעמים גם 500 יעשה את העבודה, ואתה יודע מה, יעשה את העבודה אפילו יותר טוב. זה רק דברים שחייב לעבור על ידי ניסוי וטעייה, אני חושב, כדי ללמוד. אני חושב שזה גם תקף לאנשים שעברו בולמיה, ואנשים שעברו הפרעות אכילה. מסכים איתך. זה הפרעת אכילה לכל דבר, אני חייב לציין. ברגע שאתה נכנס לפן תחרותי, זה הפרעת אכילה לכל דבר. גם כשאתה מסיים את התחרויות, אתה נכנס לסוג של מין בולמוסי ודברים מהסוג הזה, זה דברים שצריך ללמוד, לשלוט בהם. לצערי, לא כל אחד יכול לעשות את זה. וזה החזק שורד, אני אקרא לזה ככה, אתה ממושמע יותר שורד. אז אני באמת למדתי עם הזמן לאזן את עצמי, לדעת להבין ש150 ו120 לא קרה שום דבר, פספסתי ארוחה, לא קרה שום דבר, ואם אני במות תחרותי, אז אני כן מכניס את עצמי מראש עם המשפחה לפני, מה אני הולך להיות תקופה של חודש שאני ככה וככה, הולך להיות פה, לא בדיוק ניצא, לא בדיוק ניסה, ואשתי אומרת לי, אוקיי, מה מתעשה מה שאתה צריך, רק תחזור אלינו, שאתה מסיים. אז אם הדברים האלה באמת מוכנים מראש ומובנים מראש, אני חושב שזה יותר קל. אבל כולם יעברו את זה בשלב כזה או אחר, את העניין הזה של השריטה, ואיך לדעת בעצם לטפל בפצע הזה, וזה פצע שלא ייסגר, כי אם אנחנו כל הזמן בתוך זה, אז אנחנו בתוך זה, איך לדעת קצת לשחרר, להחזיק תקופות של חזק יותר, תקופות של עדין, אבל אף פעם לא להרפות. כי המחשבה הזאת של להרפות היא תמיד, היא לא קיימת. אין דבר כזה, אני מפסיק עכשיו להתאמן, לא בא לי ללכת להתאמן, זה לא יקרה, אל תפחדו מזה. אבל תלמדו באמת לשלוט, מתי זה תקופה להקצין, מתי זה תקופה לשחרר, אם אתם חבר'ה עונתיים או לא עונתיים, אם זה תחרות אחת או כמה תחרויות, מה השאיפות העתידיות, דברו עם המשפחה, עם בנות הזוג, בת הזוג, מה קורה, מה הווייב, מה התכנון, זה לא להפתיע. כשאתם באים לבן אדם משום מקום, מתהפכים עליו 200 והוא לא יודע למה זה קורה, זה בעיה. אבל שהכל בעצם יותר מתוכנן ויש מישהו שתומך גם, אני חושב שזה הופך את הדברים ליותר קל לדעת איך לצאת מזה ואיך להתאזן. מסכים איתך. אני גם חוויתי על בשרי באמת, אתה יודע, סוג של הפרעה מאוד קשה כשנחשפתי לעולם של החומרים, כי אני גם באיזשהו מקום, גם אני הפרסתי וניסיתי לבדוק על עצמי, כמו שאתה אומר, ניסוי וטעייה, ניסיתי לראות כמה הגוף שלי יכול לקחת עצמו לקצה. אז אני מאוד מתחבר לנושא של הניסוי וטעייה. לקחתי את עצמי לאקסטרים, מי שמכיר את חוויית האינסולין שלי, שכמעט נהרגתי מזה 3 פעמים, זה משהו שגרם לי להציב קו אדום למשל בחומר הזה, שאני אומר, אני עם אינסולין לא מתעסק, גם אם עכשיו יבוא לי מישהו ויגיד לי, האינסולין הזה ייקח אותך לאולימפיה, לא תודה אחי. יש דברים שכדאי לשים את הקו האדום ולא לגעת בהם,
ויש דברים שאתה יודע להשתמש בהם בצורה יותר חכמה, יותר תבונתית, אבל זה חייב את הניסוי וטעייה, על זה הסברתי. אתה חייב ללמוד על הבשר, גם את הטעויות, כדי לדעת לצאת משם יותר חכם ויותר יעיל. זה משהו שהוא must. מה באמת הטעות הכי נפוצה שאנשים עושים כשהם מתחילים בעצם להיחשף לכל העולם הזה של החומרים? הטעות האידיאלית ביותר זה לקנות מדילר. כשאתה קונה מדילר, אתה לא קונה ממאמן שמסדר לך, אתה קונה ממישהו שהאינטרס היחיד שלו הוא למכור לך. דילר ירצה להרוויח, א', ב', ג', לדילר יש עכשיו חברה כזאת בסטוק, אז זה מה שהוא ימכור לך, והוא יגן על הדרך יגיד, אם אתה רוצה באמת לגדול, אז זה יתחיל בטרנד דיבול וטסט, או דקאט, ולמה? כי הוא מחפש להיפטר מסחורה ולמכור בסכום, והוא לא חושב על ההיגיון של החיבור בין החומרים, ומה זה יעשה לך. הרבה אנשים אחר כך באים אליי, תשמע, זה פיצץ אותי בחודשיים 3, אבל מה קורה אחר כך? יש ביטלי תציר, מיון, עניינים, זה הבעיה, כי זה דילר. כשאתה הולך למאמן מנוסה או לאיש מקצוע שמבין קצת עניין, הוא יבוא ויגיד לך, יש בפניך אופציה א', ב', ג', בוא נתחיל להתקדם 1, 2, 3. זה ההבדל הגדול בין לקנות מאדם שמתעסק נטו בלמכור את החומר, לבין אדם שמבין את החומר, ואולי גם מתעסק בלמכור אותו, או מכיר מישהו שיכול לתווך לך. החוסר ההבנה בחומרים, זה מה שמוביל לבעיות של התופעות לוואי. אנשים חושבים סטרואידים זה מסוכן, לא, אני לא מכיר הרבה מקרים של ההוא ככה והוא ככה מחומר. אבל אני מכיר הרבה טעויות שקרו בדרך, וזה קורה לי אין ספור פעמים, באנשים שהולכים להודעות אנונימיות. לקחתי תקופת רן, אמרתי לו, אבל איפה הטסט? לא, הוא לא אמר לי לקחת טסט. סיימתי, יצאתי, עשית PCT, לא אמר לי דבר כזה. כי לא היה לו, אתה מבין? זאת אומרת, זה הטעויות. החוסר ידיעה, לסמוך על אנשים שאתה לא מכיר, אלה שבאים לילדים בגיל 16 ואומרים לו, אתה רוצה לגדול באמת? בוא תיקח, זה הסכנות האמיתיות. לדעת להשתמש בזה, זה תורה שלמה לכל דבר. זה תרופות שפשוט אתה חייב לדעת איך לשלב ביניהם, כדי לצאת מה שנקרא חכם יותר. וכולם עושים טעויות. כמו שאני אומר, גם שאתה חכם, אתה תטעה. אבל לפחות אתה תטעה ותלמד. זה ההבדל. כן. זה באמת, אני מאוד מתחבר למה שאמרת עכשיו, גם מהבחינה של, במיוחד הילדים, הנושא הזה שכל הילדים בחדר כושר, אתה יודע, אני בטוח שגם אליך, פונים, אם זה בטיקטוק, אם זה בחדר כושר, בוא תגיד לי מה אתה לוקח, בוא אולי תעזור לי, אולי תסביר לי, אולי זה. איפה בעצם מותחים את הגבול, איפה אתה חושב שמותחים את הגבול, של להגיד, אוקיי, אני יכול לעזור לילד הזה, ואיך אני אעזור לו? לבין, אוקיי, הוא מספיק בוגר, אולי אני אוכל להכניס אותו, אם הוא באמת יהיה רציני לעולם הזה. קודם כל שאלה מהממת, וזה משהו שנתקל בו יום יום בעשרות. ברגע שהילד עצמו הוא מתחת לגיל 18, אין סיכוי שבעולם שאני בכלל אדבר איתו על משהו, לפני שאמא שלו או אבא שלו מדברים איתי. מסכים כי איתך. הסמכות היא הורית נטו. ואם ההורים היום על קריאטין והפקת חלבון עושים לילד עניין, אז על אחת כמה וכמה על MK677, נניח, או על, שלא נדבר על טסטוסטרון או דברים מהסוג הזה, ילדים אפילו מודעים להשלכה של מה שיקרה להם בגיל הזה. אז הקו האדום שלי הוא מיידית, בשאלה הראשונה שבן אדם אומר, אז אולי אני רוצה להתחיל חומרים. אין בעיה, יש 18? אומר לי כן, בוא נשים את זה רגע בצד. אין 18? חמוד, תקשיב, אתה בן 16, אתה עוד לא יודע בכלל שבשנתיים הקרובות צפויות לך קפיצות טסטוסטרון כל כך טבעיות שאתה תצטער בכלל שלקחת. הלאה, אתה רוצה, לא, אבל אני שכיף, אז אתה רוצה משהו, בוא נגיד, אז אוקיי, אז הגבול שלי יכול להיות, נגיד, במקרה שלך, סארמים נניח, MK677, תוסף תיאבון, נניח, כי הוא בסך הכל תוסף תיאבון. איפה אבל הבעיה? תביא אישור מאבא ואמא. למה? לא, אבל הם לא יסכימו, מצוין, טוב שהם לא יסכימו. זה הבעיה שלך מולם, לא בעיה שלי איתך. אני לא אבוא ויגיד לאבא שלך, מה, תן לילד, עזוב, לא. אתה צריך להיות גלוי, ועכשיו אני אגיד לך משהו. יש הורים שהם גלויים. אם אני מגלה פוטנציאל אצל הילד, ההורה גם לפעמים יכול להיות, שמה, הבן שלי, אני אעשה בשבילו הכל, וזה, רק תגיד לי שזה בסדר. פה אני יכול לבוא ולהגיד, אין בעיה. האבא מסכים, בוא נראה איפה אני יכול למתוח את הגבול, אז MK, סבבה, גם אני משמע בתור התחלה, לגיל 16, 17, דברים מהסוג הזה. טסטוסטרון, בשום פנים ואופן, אני לא מסכים. מסכים איתך. זאת אומרת, צריך לדעת לשחק עם זה. אדם שהוא כבר בן 18, אני אפנה אליו בצורה אחרת. אני אגיד לו, תשמע, כמה שנים אתה מתאמן שאתה ככה פונה אליי? הוא יגיד לי, חודשיים, 3, אני אומר, אחי, מה עשית עם עצמך שאתה כבר רוצה לרוץ לשם? אתה רואה סרטונים בטיקטוק שאתה מתלהב? הוא יגיד לי, שמע, אני מתאמן 2-3, אני לא יודע. אז אני אגיד לו, אוקיי, יש סארמים, יש דברים יותר עדינים, יש את הפפטידים, נניח, דברים מהסוג הזה, אני כן יפנה. ואז אנשים אומרים, לא, אבל אתה מעודד אנשים להשתמש. לא. אני ביחד שוקל איתו את האופציות, כדי לראות עד כמה באמת הוא בתוך העניינים, כדאי לו, לא כדאי לו, ושהוא יעשה את החשבון נפש עם עצמו, בן אדם בגיל 18, מבחינת זה כבר בן אדם שהוא בוגר להחלטות. אני יכול להגיד לו, שמה, זה מוקדם, כי בגיל 20 אתה יכול לחוות עדיין התפרצות טסטוסטרון, אבל אתה יודע איך הדור של היום עובד. כאן ועכשיו, אינסטנט.
כמו החבר'ה שרוצים להרזות כאן, ועכשיו הם ירוצו לזריקות, ויגוביס, אקסנדה וכדומה. אתה יודע מה הכי מצחיק? לילדים שלהם לא יסכימו קריאטין וחלבון, אבל הם ילכו יתפרקו את סקסנדה. הסקסנדה זה ואת תמיד הוויגובי, ככה. כן. בדיוק. אז אני אומר, על כל אחד שפונה אליי, זה עולם ומלואו. אני צריך לדון ולראות ולחשוב, לא סתם גם מה שנקרא, אצלי יש תמיד מה שנקרא מתכונת פיקוח, שיחת ייעוץ תורמת. אני לא אדבר עם כל אחד עכשיו לבזבז את הזמן שלי חצי שעה על כלום. זאת אומרת, אני רואה מי רציני כדי בכלל לחשוב על איך אני מתקדם איתו, אל מול מי חמוד, בכלל לא בגיל, על דבר איתי. אז זה level מאוד מאוד מורכב, כי אני מקבל הרבה מאוד שיחות כאלה במהלך היום, אבל יש לי את הקווים האדומים שלי, מה כן, מה לא, ואיפה אפשר כאילו להיכנס לעניינים. ובמידה והוא נכנס, אני גם תמיד אגיד לו, אם אתה כבר נכנס, אז אל תלך לדילר, תיכנס לפיקוח. עדיף שתשלם על הידע איך להזריק, מתי לצאת, איך לסדר את הדברים. אם קורה משהו שיש לך אבא ואמא, אוי, הזרקת לא טוב, יצא דם. אתה יודע, יש את האנשים שנלחצים, התקפי חרדה פתאום מזריקה, או דברים מהסוג הזה. לפחות תשלם את האקסטרה הקטנה הזאת, שתדע שמישהו שומר עליך ואומר לך, הכל בסדר, או גש למיון. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, אני לא מתפשר עליו, כשמי שלמשל פונה אליי לייעוץ או רצון להתעסק בחומרים. במיוחד גם אחרי שאתה חווית את מה שאתה חווית, גם עם האינסולין, גם זה... חד משמעית, על הבשר, אני יודע להגיד את זה. אני תכף גם אגע בנושא הזה של האינסולין, כי יש לי שאלה מעניינת לגבי זה. בעצם כשאתה עכשיו בבנייה של, אתה יודע, תהליך ליווי של מתאמן פוטנציאלי שלך, באיזה נושאים אתה תיגע יותר בפן של כאילו מה היעד שלו, או מה שאתה חושב שהוא יכול להוציא מעצמו, כאילו, איך אתה רואה בצורה הכי נכונה שצריך לבנות את התוכנית למתאמן? זה סוג של פאזל, כי אתה באמת קודם כל מבקש את התמונות ואת הנתונים היבשים, בודק פחות או יותר את מבנה הגוף שלו, ואז אתה פחות או יותר אומר לו, תראה, במבנה הגוף הזה ניתן להגיע לא', ב', ג' בטווח מסוים, עם החומר המסוים ניתן להגיע ל-XYZ יותר. אני סוג שמנסה לבנות איזושהי תבנית שכוללת גם את האלמנט אתה יודע מה, אתה יכול לקחת חומרים מפה עד עוד חדשה, אבל מה התזונה שלך כרגע, מה האימונים שלך, ואיך אני מסגנן את הכל למצב שזה יצא בול מה שנקרא שמתאים לך. כי בן אדם יכול, בוא, לא יודע למה, הוא יכול להזריק עכשיו טסטוסטרון מפה עד עוד חדשה, אבל אם הוא לא אוכל כמו שצריך, או לא מתאמן כמו שצריך, תיאורטית יהיו תוצאות, אבל הן לא מתקרבות ברבע למה שהוא יכל להוציא מעצמו נניח, או שתוצאות גם יכולות להיות, אתה יודע, מינו יש הרבה אנשים שמסתובבים בקרבנו, ואתה לא יודע לך שהם על GH, או מזריקים כמובן של חומר. מלא. כי הם פשוט לא, או הם נבוכים מדי להגיד שהם לא יודעים פשוט איך להשתמש, או שהם פשוט עושים שטויות, אבל אני באמת משתדל להרכיב את התמונה האולטימטיבית שכרוכה בתזונה, אימונים וחומר, איך אני מגבש את זה על המבנה של הבן אדם, על הסדר יום שלו, ועל היכולות שלו, בין אם זה כלכלי, לבין אם זה לטווח הרחוק, או אתה יודע, יש הרבה אנשים שפונים אליי, אומרים לי, לא, אני אעשה סייקל 3 חודשים ואני אצא, אני אומר לו, לא, אתה לא תעשה בכלל, כי מה הבנת פה? לא עשת כלום, לא, אבל אני רוצה בוסט. לא, זה לא בוסט, אתה תיכנס, אתה תצא, אתה תאכל דיכאון שהכל יורד. יש פה כל כך הרבה דברים שאתה צריך להתגבש, וכמו שאמרת, באמת שאני לוקח ליווי, אני אומר, אתה יודע מה זה ליווי? זה לא כמו שאמרנו עכשיו 3 חודשים, זה איך אנחנו נכנסים ומייצרים איזושהי רוטציה שאתה כל הזמן מגוון, משנה, מחליף, כי זה לא מסע של 3 חודשים, אתה מינימום חצי שנה בשביל שאתה תיכנס פה לאיזשהו וייב, להבין גם שכשאתה יוצא, אתה סוג של חוזר לנקודת ההתחלה. אז מאוד מאוד חשוב לי לראות איפה הבן אדם מתגמש פתאום, אוקיי, אז אולי נחל סרמים, כי זה קצת יקדם אותי יותר בעדין. לא, אני כן רוצה את הסייקל, או תשמע, אני הארדקור, אני רואה את עצמי תחרותי. אני מכוון את הבן אדם למטרה, לתזונה, לאימונים, ליכולת, לגנטיקה. יש כאלה שאני גם לא מתבייש להגיד לו, תשמע, גנטיקה לא טובה. אתה מתחיל פה עם אחוז שומן היסטריה, אל תצפה עכשיו עם טסטוסטרון פתאום להיפתח ולהיראות כמו לא יודע מה. יש פה הרבה דרך לחתוך לפני, אז זה כל אחד לגופו, תרתי משמע בלגופו. מעניין. אם כבר נגעת בכל הנושא של העלות, בוא קצת ניגע באמת בנושא הזה. אנשים אולי לא מבינים כמה, בוא נגיד, סייקל לתחרות, אוקיי? תחרות ברמות הגבוהות, יכולה לעלות בממוצע למתאמן. בוא נתחיל בעובדה הפשוטה, שסטיבן עכשיו ייקח את החבר'ה של אולימפיה. כן. עד היום היה נפוץ שמר אולימפיה של אופן לוקח $300,000 הביתה, שזה סכום יפה מאוד. היום זה עלה ל-600. זה עלה ל-600 לא כי ההוצאות עלו, אלא כי זה פשוט פחות מעניין את כולה. האופן היום נהייתה קטגוריה פשוט פחות מעניינת. כל ה-212 פשוט קפצו לשם, אין גנטיקה טובה, באמת שאנשים לא יודעים מה לעשות עם הקטגוריה הזאת, הם ניסו לרענן אותה, נתנו $600,000. מה שיותר מעניין היום את החבר'ה זה יותר הקלאסיק פיזיק והדרימס פיזיק. החבר'ה האלה, למי שלא יודע, מוציאים הון תועפות במובנים של מספרים על הגוף שלהם ברמה החודשית. אני לא מדבר על רמת האכילה, אני מדבר על רמת החמות של החומר, שאנחנו כבר לא מדברים פה על סטרואידים, אנחנו נכנסים פה ל-AGF,
GH, פפטידים. אינסולין, חומרים שעלויות שלהם, אני אגיד לך מה דביר מעצמי. אני בחודש האחרון, בשביל להגיע לממדים שהגעתי, נתתי את גניטרופין כל יומיים. 1,500 כל שקל כל יומיים. יומיים. כן, וואו. אנשים לא מבינים כמה זה. זה שאני מקושר ויש לי אנשים ממרשם בפועל זה ארגזים של כסף, זה אחי. ארגזים. זה, אני אומר לאשתי, בטווח של חודשיים זה לקנות אוטו בקל. נכון, כאילו. כן. וזה לא כזה מתגמל, זה לא בואי דפקתי 30 UGH, זהו, אני רוני קולמן מחר. לא, אלה עושים את זה שנים, אחי. זה ההבדל. זאת אומרת, הם נראים ככה, כי הם שנים על הכמויות ההיסטריות האלה, תבינו כמה עשרות אלפי שקלים. הבעיה היחידה היא שאצלם יש הרבה מימוני חסויות, ספונסרים והכל. אצלנו בארץ אתה צריך לעבוד קשה, ולעבוד קשה בשביל פחות או יותר לכסות תוצאות, ואתה גם לא מכסה, והתחום הזה בכלל לא מתגמל. הוא לא רווחי באמת בישראל. זאת אומרת, אנשים לא מבינים שאין פה פרסים, זה לא חידון. אז אתה נטו הפסדים. אז הכמויות של ההוצאות הכלכליות פה באמת במובנים של חומר זה היסטרי למקצוענים ביותר. זאת אומרת, יש פה אנשים שעושים סייקל בסיסי 1,000, 2,000, בשבילם גם זה, אנשים לפעמים בוכים לי על 50 שקל הבדל טסטוסטרון. אני אומר לך, לפני דקה הוצאתי פה 3,000 שקל לאיזה מישהו שעושה לי סייקל של טסט, טרן ועוד כמה דברים. אתה בוכה לי על בקבוקון, אז אנשים באמת מצחיק אותי שהם לא שמים לב לדברים האלה, אבל בו זמנית קונים כל כך הרבה שטויות. אני תמיד אומר לבן אדם, תגיד לי, למה אתה לא מחשבן לסיגריות בסופר? למה שאתה הולך לקיוסק, אתה לא בוכה לו על זה שהסיגריות יתקרו, משלם איזה 40 שקל על סרטן בדרך. אבל על בקבוק טסט אתה מתבחן ל-40, 50 שקל. אז אני אנשים כאלה אומר גם, אל תקנה, בסדר? אתה לא מתאים. אם אתה בן אדם שמחשבן לדברים הקטנים, אתה תחשבן גם לדברים הגדולים עוד יותר. אז זה עלויות מטורפות, וצריך לקחת בחשבון שדברים האלה הם לא זולים. אנשים שוכחים הם חושבים שזה כאילו מוצר שאתה קונה בסופר, הם שוכחים את העניין של איך זה מגיע לארץ, ואיך זה נכנס, ומי מביא את זה, והאם זה איכותי, לא איכותי, עבר בדיקות מעבדה, לא עבר בדיקות מעבדה, איזה יד זה הגיע, זה שם עבר קירור, לא עבר קירור, אנשים כאילו חושבים לא, זה אמור לעלות איקס כסף, לא, יש כל כך הרבה דברים נלווים בדרך עד שזה מגיע אליך. כל כך הרבה משתנים. כבד את המקור, אני קורא לזה ככה, בדיוק. אתה רוצה להביא בעצמך, היה לי איזה בחור חמוד אחד ששיחק אותה אבו עלי, הוא אומר לי, אז אני אתחיל להביא בעצמי, אמרתי לו, אם אתה מביא בעצמך, אני הראשון שקונה ממך. חודשיים אחרי, שומע, נתפסתי 10,000 במכס. יפה. אמרתי לו, בהצלחה, חבר, כאילו, זה כל כך תחום, כל כך מורכב ובעייתי, וטעון זיופים, ומיליון דברים שמי שלא בתוך זה באמת שנים, בתוך הקלחת הזאת, לא יבין את העסק. הוא לא יבין את אני חושב שגם, אתה יודע, פה בארץ, אני לא יודע כמה שחקנים חדשים אי פעם יהיו בעתיד, כי זה באמת, אתה יודע, אנשים שעשו את זה שנים. קלוש, יש חבר'ה קבועים, ועל זה מתבסס, באמת, זה קלוש, אי אפשר להכניס שחקן חדש למשחק פה, זה חבר'ה שהם שנים פה בתוך התעשייה הזאת, זה לא כזה פשוט. מה שכן, דרך אגב, לגבי כל הנושא הזה של חומרים, העלית את זה גם מקודם, יש את הנושא של הפפטידים, שזה גם עולם מטורף בפני עצמו. שוק פרוץ שעדיין לא ניתן להבנה, אנשים חושבים שכאילו, אבל מה, בארצות הברית זה עולה 150 לבקבוק, בוא תביא 10 כאלה אחי, בוא תביא 100, אני אקנה ממך. אנשים לא מבינים את הדקויות של להביא את הדברים האלה, או להכניס, דרך אגב אני חייב לציין, חוקי, בוא, גם סרמים, אין פה איזשהו חוק, איסור ביבוא, אתה יכול להזמין את זה מאיפה שאתה רוצה, השאלה, אם אני כבר דאגתי לכל התנאים, שיבשילו, שזה מקורי עם בדיקת מעבדה, עם דייל שמביא את זה, עם מי שיכניס את הכמות, מה אתה מתבכיין בכלל על מחיר? למה אתה בכלל להיות הישראלי המתקטנן? מה, אני ראיתי ב-150, אז תביא, אל תגיד, תביא ואני אקנה ממך. זאת אומרת, גם הפפטידים, שזה עולם באמת מופלא וחדש, דרך אגב, מגיע בעיקר מהעולם הקוסמטי, נכון. כל העניין הזה, נכון. חדש, מאוד מאוד מתבקש, ושוב, מי שיודע מאיפה לגשת למקור שצריך לגשת, תביאו ותשתמשו, אבל גם פה זה עוד פעם חלוקה. אם אתה מתחת גיל 18, אז מה הנחיצות של זה? כי אנשים חושבים, אני אגיד לך, היה לי מקרה בדיוק מצחיק לפני שבוע, מישהו קנה ממני CGC, שזה לכאורה אמור לעודד טסטוסטרון והורמון גדילה. לכאורה. CJC, כן. CJC 1295, נודק. שולח לי הודעה, אחי, אני שבוע מזריק וכלום. אמרתי לו, וואו, אני בשוק, מה, אתה לא רוני קולמן? תסתכל במראה רגע, אחי, 3 זריקות שלו, פפטיד, שאמרתי לו, אתה לא מבין אפילו מה טסטוסטרון, בשביל להיפתח לוקח לו חודש, לעומת GH, שלוקח לו 3 חודש, תראה ממנו, אתה קונה ממני פפטיד אבל בטיקטוק אמרתי לו, בסדר, גם בטיקטוק אמרו ששילה ג'יט אחרי שבוע, גורם לך, אתה יודע, לתקתק בערימות, ולהרגיש $1,000,000 ולהרים 700 סקוואט. בוא, אחי, יש את המציאות, ויש את הפשט, ויש את העניין שאנשים בורים ולא מבינים, או מתלהבים מאיזה פרסום טוב, כי באמת עשו וייב גדול על הפרט. אתה יודע, בוא אני אכתך יותר פחות מזה. MK677, ניפחו אותו למימדים של שווה ערך ל-GH. כן, לקחו את זה באמת למקום. אבל זה מה? זה אמור להפריש הורמון גדילה, ואתה רואה מלא ילדים ל-16 פרודים. אני אומר, לא, זה לא מפריש הורמון גדילה, זה מעודד איזושהי פעולת חיקוי בסיסית קטנה,
שבסופו של דבר מצאו שרק היא פותחת את התיאבון טיפה, אבל זה לא משהו מה, וזה לא יעשה לי סכרת, איך הגעת לנתונים האלה בכלל? זאת אומרת, אנשים באמת מערבבים בין בשר לחלב, ולא ממש מבינים למה הם נכנסים. צריך לעשות מחקר על הדברים האלה, ההתלהבות לפעמים גוברת על הידע, בן אדם קונה לא בלי להבין מה הוא קנה, והוא חושב שהוא הולך לראות פה איזשהם ניסים ונפלאות, ואז הוא נכנס לריזיקה שזייפו ועבדו עליי, לא, לא, כי בכל דבר קטן תמיד יהיה את הסייג של, תגיד, בדקת בדיקות דם, מה המצב ההורמונלי שלך לפני שהתחלת את הדבר הזה? אתה שומר תזונה ואימונים, או שוולית שזה יעשה לך את העבודה במקום? יש פה הרבה מאוד דברים נלווים. אני חייב לספר שפפטידים באמת זה דבר מאוד מאוד חביב, זה באמת דבר שנותן איזשהו עוד מימד לאנשים שלא רוצים להיכנס לעולם הסטרואידים, אבל זה לעולם לא יחליף את הסטרואידים. אתם צריכים להבין, בשביל לעבור בדלת הזאת, של לראות משהו מוחשי מיידי, זה כניסה לעולם החומרים. זאת אומרת, באמת, לעבור את הדלת הזאת ולהבין מה זה. מי שהיה שם יודע. מי שלא יכול רק לשער. אז תמיד יהיה את ההבדל הגס בין חומר שיכול לשפר אותך בין 10-15% לחומר שיעשה לך 50% שיפור, אבל גם יחזיר אותך אחורה שתסיים. שתסיים אותו, כן. בדיוק. כאילו, אם כבר מדברים, טסטוסטרון. הרבה אנשים לא יודעים שיש פה גם הרבה סיכון, שכשהם מסיימים את הסייקל, הם חושבים שאוקיי, סיימתי את הסייקל, זהו, אם לקחו נגיד בסיס של טסט, ועשו איזשהו סייקל עם עוד איזשהו חומר, נגיד, לא יודע, טרנד, דקה, whatever, לא יודע, מה שזה לא יהיה, וכשהם מסיימים את הסייקל, נגיד 3 חודשים לקחו אותו, 4 חודשים משכו, כשהם יוצאים, הטסט שלהם ברצפה. מושבת כמעט מושבת. לחלוטין, הם לא יודעים שאם לא דיברו איתך על PCT עוד לפני שנכנסת, קודם כל עשו איתך עבודה לא טובה. זאת אומרת, הבן אדם שהכניס אותך, וכמו שאני אומר עוד פעם, זה הבדל בין מאמן לדילר, כי דילר יכניס אותך גם בלי להסביר לך שיש יציאה. הוא שיכניס אותך. מאמן יגיד לך, אתה יודע, לפני שאתה נכנס, אתה חייב להבין שכשאתה יוצא, רוב התוצאות ירדו, ויש נוהל של איזון גוף אחר כך, כי אם אתה לא עושה את זה, אתה בסיכון. מה? לא ידעתי, לא זה. זאת אומרת, אנשים גורמים לזה פתאום, זה פותח לך קו מחשבה ששווה לי או לא שווה לי. והסיכון, אנשים לא מבינים תמיד גם, אתה יודע, ילדי הטיקטוק, מה, אבל חומרים עושים ככה. חומרים לא עושים לך כלום. היציאה מהחומרים בצורה לא מושכלת, אתה הולך לחוות מה שנקרא את כל הדברים הכי בעייתיים שרק יכולת לחוות מדיכאונות, ועד לתופעות הלוואי של ציר מושבת באמת, שלך תדע לכמה זמן, ושם הבלגן האמיתי מתחיל. באלה שעשו, יצאו ולא ידעו לצאת נכון. כי מי שיודע לצאת נכון, מתחרה מקצועי יודע לסיים עונה, להיכנס ל-TRT, להיכנס לבלאסט מחדש. או קרוז, כאילו, כן. קרוזים, בדיוק, בלאסט אנד קרוז, TRT הוא למעשה משמש גם תחום של קרוז, חד משמעית, הוא יודע, אני מוריד הילוך, דרך אגב, עכשיו אני מסיים את התחרות, אני נכנס לקרוז עדין, צריך לדעת איך לעשות את זה. כשאתה נכנס כי רצית לגדול, זה פשוט להיות טיפש, סליחה שאני אומר את זה, פשוט קו מחשבה טיפש, אני רוצה להיות הכי גדול, אני רוצה, אוקיי, עשית את זה בלי לחשוב בכלל לאן נכנסת, פתחת דלת שאתה לא יודע איך לצאת ממנה, ואז מתחילות הבעיות. אנשים פונים אליי לפעמים באנונימי, אני רוצה להכניס את האישה להיריון, לא מצליח, לא יודע מה לעשות, לא פה, לא שם. אמרתי לו, עשית משהו? לא, מה פתאום? הפסקתי, יצאתי, ואז פתאום הכל נפל לי. אמרתי לו, שלח לי בדיקות דם דחוף. ציר ברצפה ברמות שלא תיארת לעצמך. ואז מתחושת האלוהים, הכל יכול, לתחושת אני לא שווה כלום. זה מדהים, הנפילה, המעברים האלה, אצל אנשים נורמטיביים, כי אתה אומר, הוא לא מתחרה, הוא לא כלום, הוא בן אדם סטנדרטי. ולך עכשיו תוציא אותו מהטראומה שהוא חטף. אז חד משמעית, העניין של היציאה זה דבר כל כך קריטי לעומת הכניסה, שאם אתה לא רואה את האור ביציאה, אל תכנס בכלל מההתחלה. זה מה שאני מסביר לאנשים. אם אתה בן אדם שמבין את ההשלכות שצריך להתאזן אחר כך, אוקיי, אז אתה בן אדם שאפשר להכניס אותו למשחק. למשחק הזה. זה משחק לא פשוט. לא, זה לא פשוט בהחלט. עוד שאלה שיש לי לך לגבי כל העולם הזה של הסרמים, שפרץ אלינו בכמה? 5 שנים האחרונות? תראה, בפועל, סרמים קיים משנת 2009. 2009. הפריצה למעשה נעשתה אנשי שוק של 2017-2018, שהתחילו קצת לפמפם את זה, אבל זה היה קיים הרבה לפני בגרסאות בטא, גרסאות פיפטות למיניהם. אני די נחשפתי לזה מהראשונים, כי בדיוק זה היה תקופה שאני סוג של יצאתי מהחומרים וחיפשתי משהו חדש, ואז פנה אליי בחור מחול, שאמר לי, תשמע, זה הולך להיות הדבר הבא, קישר אותי לכמה אנשים, שלח לי כמה דוגמיות, שלא נדע איך זה נראה בהתחלה, זה נראה כמו דוגמיות של זרע בבקבוק סגול, אמרתי לו, מה אתה משכת לי פה עכשיו? הוא אמר לי, זה העתיד, it's the future brother, ככה הוא אמר לי, וניסיתי, ואני יכול להגיד שדי התרשמתי מבחינת התפוקה שזה הוציא. עכשיו נעבור לשאלה שלך בעצם, מה הכיוון בסרמים, כי זה עולם מאוד מאוד פריץ. כן, אני רוצה קודם כל שנסביר רגע שנייה אחת לצופים. ממש בקצה המזלג. כן, על קצה המזלג קודם כל, מה ההבדל ומה היתרונות בין סרמים, נגיד, לעשות סטרואידים אנבוליים רגילים.
אני אגיד לך, אני באמת מרצה על זה המון בסטוריז וטיקטוק בעיקר. המון, אנשים לא מבינים, כי הגישה היום היא כל דבר אני רץ לצ'אט GPT. למי שלא מבין, צ'אט GPT אוסף בתוכו מקבץ מאמרים, מחקרים או ריבוי דעות מסוימות, ולוקח את ה-80% רוב של הסיכום, ומציג את זה לפרט. ואז תמיד יש את השאלה שעולה, האם צריך לעשות PCT בסיום סארמים? תכף נגיע לשם. אבל עצם זה שפנית ל-Chat GPT עשית טעות, כי לא באמת התבססת על כל מה זה סארם. סארמים, אני אומר את זה שוב בסופה הפשוטה ביותר, הם אמורים להיות החלופה לסטרואידים, מהסיבה הפשוטה ביותר, ולא סתם קוראים להם סלקטיב, כאילו, זאת אומרת, מראש הם לא אמורים לייצר תרחיש שהטסטוסטרון אמור להיפגע, או משהו אחר ברמת התופעות לוואי אמור להיפגע, משימוש בהם. דבר שני, אני מזכיר לאנשים, אלה כדורים, כלומר, זה לא זריקה. מתן כדור על בסיס יומי שונה בתכלית השונות שלו מאלקיל 17, שזה דיאנבול, וינסטרול, אנבר, שזה סטרואידים כבדים, למי שלא יודע שאותו אלקיל, המולקולה הזאת, היא למעשה מולקולה ששינו במכוון כדי שהחומר יישאר בגוף, ואז הכבד סופג, מן הסתם, התוצאה היא הרבה יותר חזקה כי הכדור נשאר בגוף, אבל הכבד סופג את הרעילות בעוצמה מאוד מאוד כבדה, ולכן סארמים עצמם גם לא יכולים להיות רעילים לכבד. אם הסארם רעיל לכבד, ברכותיי, נפלת על זיוף של דיבול, תכף נדבר גם על העניין של הזיופים, כי זה בערימות. אז הסארמים שהם פרצו לעולם, הם נועדו להיות בעצם סוג של תרופות לכל מיני אנשים סופניים, או אנשים שעברו תאונות דרכים וצריכים שיקום מהיר. מצאו שם כל מיני יכולות של הכדור הזה לסנטז חלבון בצורה טובה יותר, לאושש באימונים, יחד עם זאת, אבל ברמה של 10-15% מהיכולת הטבעית של האדם. כלומר, סארם מקנה לך יכולת התקדמות שהיא בטוחה יותר, מבלי לפגוע בתופעות האלה. עכשיו, הרבה אנשים אומרים, רגע, זה משבית את הציר, אבל רגע, אתה לא נכנס באמת למחקר לקרוא שמדובר בקופים או חולדות, אתה לא קוף, אתה לא חולדה. הרבה אנשים תמיד אמרו לי, אבל קרדרין מסרטן, אמרתי לו, וסיגריות לא. עכשיו 40 כדור של קרדרין, אני צריך לחשוב שחטפתי סרטן. לא, זה לא עובד ככה. כשאתה תקרא את המחקר ותיכנס עמוק ואתה תבין שפיתמו את אותם עכברים עם כבד בגודל של אגוז ב-300 מיליגרם כדור ליום, סביר להניח שהתפתחו שם תאים סרטניים. אז אני מסביר תמיד לאנשים, כל מה שאתם קוראים ב-GPT הוא לא בדיוק פותח לפרטי פרטים, הוא פשוט נותן א', ב', ג', תשחרר אותי אחי וזהו. אז הסארמים בעצם לא אמורים להיות לא ידידותיים. הבעיה מתחילה בשני מישורים שאני תמיד מדבר עליהם. חברות ויטמינים שננעלו על המוצר ואז שיחקו את הקטע של פשוט לקנות מאותה מעבדה. אני תקוע עכשיו עם סטוקים של אשווגנדה שאף אחד לא קנה ממני. יש לי כבר את הקופסאות, יש לי כבר את המדבקה. מה? בוא נייצר משהו יפה על מדפסת, נרשום MK677. הם קצת בבעיה, כי החברות האלה מחויבות על פי חוק לרשום בתווית היצרן מה הם מכילים. וכל מי שמספיק גאון, וזה אני מקווה שגם תעשה מזה רילס, כי אני תמיד מסביר, יהפוך את האריזה ויראה פשוט, רייס פלאואר, אשווגנדה, מגנזיום, ורד 150 ו-140, אני קניתי רק ורד 140, מה יש לי בכדור, מה אני צריכה מגנזיום, כי זה בעצם מה שקיבלת, תגיד תודה אם שקיבלת שם איזה 2 מיליגרם שדחפו לך בחווה, כי הם חייבים על פי חוק לציין מה הם מוכרים. הגרוע יותר, הם חברות שאני לא אמנה את שמם של סטרואידים שהחליטו להיכנס למשחק כי הם הבינו שהסארמים קצת משתלטים להם על הביזנס ואז מה שקורה זה שחברות סטרואידים החליטו לייצר סארמים לא יכול להתקיים לעולם התרחיש הזה דרך אגב כיוון שסטרואידים לסטרואידים סארמים זה סארמים לא קצת חריג לי שחברת סטרואידים פתאום מתחילה לייצר סארמס מה שלרוב קורה הרבה מאוד דיבול ואינסטרול ואנבר פגי תוקף שכבר סיימו את התפקיד שלהם יכולים להחליף רד או MK ביכולות שלהם, כי תרופה שהיא כבר מסיימת את המועד, חלשה יותר. חלשה יותר, בדיוק. ואז מה שקורה זה, אני חושב שאני לוקח רד 140, אבל אם התרופה הייתה קצת חזקה, אז חטפתי תופעות לוואי של דיבול, ואז אני מקבל פתאום השבתת ציר, ואז אנשים פתאום רואים בבדיקות דם שלהם, שרד 140 עשה להם תופעות לוואי מוזרות, או אפילו MK. זה הבעיה הגדולה, ליפול על זיופים, כי אז הוא תמיד אומר לי, אם זה כל כך בטוח, כמו שאתה אומר, למה לא כולם לוקחים? כי לא לכולם יש את הגישה, את היכולת, את הידע לזהות, והרבה אנשים, כמו שאמרתי, שוב, נאיבים לקנות דברים מחברות מסוימות, כי הם חושבים שאם כתוב על זה MK, זה בהכרח MK. בדיוק. אז פה הבעיה מאוד מאוד גדולה בשר, מהשוק הפריץ, האי ידיעה מי לוקח מה, ובהחלט זה היה, לא היה את הדבר הזה של זיופים, דרך אגב, אני חייב לציין, עד לפני 6 שנים, 5 שנים, סארמים היו נקיים מאוד. זאת אומרת, אחרי הקורונה כזה. נכון מאוד, היה מאוד קשה להשיג אותם, היו מביאים אותם בגרסאות של פיפטות, עד שזה עבר את גרסת הבטא והוסמך לגרסת אלפא של כדור, ואז קלטו את הטריק שם והתחילו לשחק על המשחק של בוא נייצר בארץ, בוא נביא, בוא פה, בוא שם, ושרפו את השוק. אז סארמים, כמו שאני אומר, הם מאוד מאוד נקיים, מאוד מאוד ידידותיים, אין בהם תופעות לוואי, הם ממצים מהר מאוד, אני חייב לציין, כי
אם אני עכשיו עושה 80 יום של רד 140, סביר להניח שבסבב הבא כבר אני לא ארגיש את זה. אז גם לסארם יש איזשהו אפקט לקחת אותך לנקודה X עד Y, ומשם אתה כבר צריך להחליף למשהו אחר. ולא סתם קוראים לזה סטק סארמס, כי אתה כאילו סוג של משלב בין כמה אלמנטים. סטק. גם פה, בסופו של דבר, מגיעים לאיזושהי מיצוי יכולת, שזה נגיד S23 או ACP, שהם הבכירים ביותר שמתקרבים למה שמתקרב לטסט, אבל גם אנשים צריכים להבין שלסארמים יש מועד מיצוי, ואחר כך אתה צריך להחליט אם אתה מתקדם הלאה. אז כאילו, היתרון הגדול בהם זה שהאובדן הוא 20-30% ברגע שאתה מפסיק, ולא 70-80% כמו סטרואידים. זה אחד מההבדלים. כי שם גם יש הרבה הגירת נוזלים. חד משמעית, מאוד. אנשים חושבים שהם עלו בשריר, אבל בפועל הם עלו מדויק ביותר, בדיוק, טסטוסטרון שאוגר, ואנשים לא מבינים את זה שבאמת עלית פה בנפח, כי אתה גם אוגר מאוד מאוד, הרבה מאוד נוזלים, ואתה גם עולה מסם מגליקוגן, ושאתה מפסיק, יש ירידה, בוא ניתן את האשליה הגדולה ביותר, דיאנבול, שיכול לעלות לך פתאום איזה 10-12 קילו בחודש, אבל כשאתה מפסיק, פתאום אתה לא מבין איך ירדת בכוח ובהכל, כי זה פשוט יצא מהגוף. זה דרך אגב, זה אחד החומרים שאני אישית פחות... אם תשאל אותי באמת חומרים שאני לא מתעסק איתם, זה בולדנון, דקה ודיבול, חומרים שהם אשלייתיים ורטובים, אני אוהב יותר את העלייה הנקייה והבטוחה. אתה חושב שאפשר להגיע לרמות, מה שנקרא האליטות, כשאתה טבעי? לגמרי טבעי אבל? לא נתקלתי עוד בישראל, מישהו עם... אני ראיתי אנשים באמת עם גוף מאוד מאוד מרשים, אני אגיד לך מה, פתאום אתה רואה אותם במציאות אל מול טיק טוק, אתה מבין שאוקיי, הוא טבעי, זה בסדר. אפקטים יפהפיים, הבן אדם יודע לשלוט במצלמה, יודע לצלם את הזוויות הטובות. אור בעיקר. תופס את האור מושלם, חד משמעית. אצלי זה תמיד הפוך, אתה יודע, רואים אותי במציאות, אני אומר, פאק, אתה ענק, כאילו, מה זה, איך אתה נראה כזה... זהו, כי בטיקטוק באמת, לא מבינים את הגודל שלך, אבל אתה בן אדם מאוד גבוה גם. נכון, אני מאוד גבוה, ואני גם שוקל הרבה, אבל אני גם מאוד מאוד רחב ולא עבה, אז זה כאילו סוג של... זה יוצר אשליה כזאת שיחסית נראה קטן, אבל אנשים לא מבינים שבמציאות זה שונה, לעומת אנשים שדווקא, וואו, מה, אבל רגע, אני ראיתי אותו בתמונות, כל פסים, חתוך, הנה, איפה, במציאות אתה רואה, אוקיי, בסדר. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד אשליות של זה, אבל אני לא ראיתי מישהו שאני אומר, הוא טבעי ברמות היסטריות שלא נתקלתי בזה עד עכשיו. זאת אומרת, אני יודע לזהות גם את הבשלות, אם זה במפרקים, אם זה ברוחב, בכתפיים, במקומות האלה. יכול להגיד לך שיש חבר'ה שהם נמוכים, שאוקיי, הם טבעיים כי הם נמוכים, והם נראים טוב כי זה דחוס, אז זה בסדר. אבל לא יצא לי להתקל בבחור גבוה מאוד, עם רקורד מרשים, שאני אומר, וואו, לא ראיתי דבר כזה. פה בארץ, כאילו. פה בארץ, בחול פריקים של פריקים, לך תדע מה הם עושים, מה הם אוכלים, אבל... דרך אגב, עוד איזו שאלה גם לגבי כל הנושא של התחרויות ושל הטבעיים. אני אישית לא יצא לי להתעסק עם מתאמן שהלך לקטגוריה של טבעיים. זה תמיד עניין אותי לדעת מה אופן הבדיקות שעושים פה בארץ. זה מאוד מעניין אותי. אני אגיד לך משהו אחד. אני הכשלתי את האיגוד הזה כל כך הרבה פעמים במתאמנים שאני שלחתי לשם, ושלחתי אותם עם חומר. אמנם לא חומרים כבדים, שלחתי אותם עם סארים, אבל עצם זה שהסאר מופיע בבדיקות, ושני המתחרים ששלחתי לשם עברו את הבדיקות, מה יעיד על כך שהפוליגרף לא באמת עושה? אז זהו, זה בדיוק השאלה. איזה בדיקות עושים פה בארץ? דביר, פוליגרף זה לא באמת בדיקה אמיתית שאפשר להסתמך עליה בן אדם. אתה יודע, אני ראיתי אנשים שנופלים בבדיקות שם, והם לא לקחו כלום, אבל הלחץ פשוט הפיל אותם. עכשיו, אתה לא יכול למדוד בן אדם על לחץ, אתה רוצה לדעת אם בן אדם מכיל חומר בתוך הגוף שלו, אתה תבדוק אותו בדיקת דם. וגם אם אתה תעשה לו בדיקת דם, אתה לא תזמן לו את הבדיקת דם לזמן שנוח לו, אתה תבדוק בדיקת פתע. לכן, בבדיקות האמיתיות של האולימפיאדה וכדומה, יש להם פרופיל דם גנטי, שהם בכל רגע נתון נכנסים לכרטיס דם שלו, ויכולים לראות מה השתנה משנה שעברה לשנה הזאת, מה קורה מבחינת ביצועים, דברים מהסוג הזה. פה אנחנו נתחיל ונסכם שזה נקרא איגוד חובבני. ברגע שזה איגוד חובבני, אף אחד לא ישקיע בבדיקות מטורפות, שלא לדבר על בדיקות שתן, שבאותו רגע גם תוכל לדעת אם יש לבן אדם משהו שגם את זה לא עושים פה בארץ. מעולם לא תדע אם הוא לוקח GH או לא, כי זו בדיקה שהיא נורא נורא קשה לפענוח. כלומר, הפרוצדורה החביבה הזאת שהם הכניסו של אנחנו עושים בדיקת פוליגרף, בוא תראה, אני מוזמן... בוא אחי, זה לא באמת הדבר האמיתי. ואני חושב אפילו שבנאבה לא טורחים היום לעשות פוליגרף, לעלות מתחרים, זה בסדר מבחינתי, כן? כי גם אם הוא טבעי והוא לקח קלן, דביר בחייך, על קלן, אני לא אפסול בן אדם. כן, לא, אתה יודע, אני פשוט מדבר מבחינת עוגנות. אני הייתי בתחום שלה, אני לא אציין את האיגוד, אבל לא קיימת שם עוגנות. לא קיימת עוגנות. אני אסביר לך, זה פשוט חבר'ה שקנו ובנו את האיגוד הזה, 4-5 חבר'ה שהם פשוט קידמו אותם יפה לזכות תחרות אחרי תחרות, ככה בונים ייצוג, ככה מביאים לקוחות. קהל, כן. ככה מביאים קהל. אני לא אגיד לך שאין רמה יפהפייה, אבל יש רמה טובה, והתחרות שם מאורגנת, והכל טוב יפה, אבל משהו שם מרגיש, אתה יודע, לא מבושל מספיק במובנים של כנות.
וזה נראה לעין, ושוב, הרבה חבר'ה גם מהמעגל שם, פתאום עכשיו תראה אותם מתחילים לפרוץ פנימה עם חומר, פתאום יותר בכמויות וכדומה. פתאום חבר'ה שטענו שהם כל הזמן טבעיים, לא הלכו פתאום לעשות בדיקות פוליגרף מסוימות וכדומה. זה תחום שבו, אבל בינינו, אני לא חושב שיש דבר כזה טבעי בתחום הזה. זה בסדר, וזה לא בושה להגיד את זה. כל אחד רוצה להתקדם, כל אחד מגיע לנקודת תקיעה, וכל אחד כן לוקח משהו, כי אף אחד לא יכול אחרי 5 שנים לבוא ולהגיד לי, שיניתי משהו בתזונה שלי ופתאום זה עבד. בוא, אחי, לא שינית כלום בתזונה, ולא עשית שום תרגיל של איזה סלב שהמציא, יש את חוק התמורה הפוחתת, אף אחד לא יצליח לנצח אותו, יש חוקי ספורט ופיזיולוגיה בנויים, שהגוף אי אפשר להערים עליו, עם השנים היכולות שלך הולכות ויורדות ולא עולות, לא תציג פה משהו שלא ראינו, אי אפשר ללמד אותנו משהו שלא למדנו, אני מדבר על האולד סקול, לא על ילדים בני 14-15 שמתרשמים. כן אפשר בגיל מאוד מאוד צעיר להפתיע, לכן אני תמיד שם גם את הסייג, הרבה מאוד חושבים שכל ילד בן 14-15 הוא על חומר היום, לא, הוא פשוט מממש את עצמו בצורה טובה יותר, כי הפיק של ההורמון של הטסטוסטרון שלו, הוא דווקא בגיל הזה יוצא בצורה טובה, והיום המשמעת של אותם ילדים, עם גנטיקה טובה, לוקחת אותם למקומות טובים פתאום בחצי שנה. הרבה אומרים, איך הוא טבעי, תראה מה הוא עושה בחצי שנה, לא, כן, אבל הוא בן 14-15, זה גיל טוב. זה לא שאתה מביא לי עכשיו מישהו בן 30 שפתאום עשה איזו קפיצה היסטרית שאני לא מבין מאיפה הוא הביא לי את זה. ולכן זה תחום שהוא תמיד יישאר בעייתי, יחד עם זאת אני חושב שכבר די כיסיתי את כל השמות בארץ, די, אתה יודע, נתתי את החותמת שלי, מי כן, מי לא, מי למה לא, ואני חושב שזה גם נרגע, זאת אומרת, אנשים כבר הבינו, אני אגיד לך איפה זה התפוצץ. זה התפוצץ כי זה עצבן אותי. הם חשבו שהם יהירים יותר, הם יותר טובים מאיתנו. אנחנו האליטות, אנחנו הנקיים, לא עושים כלום ואנחנו נראים יותר טוב מכם. לאן אפשר להגיע עם פיתוח גוף טבעי? כל מיני כותרות, לייפטיים נטי, ואז פתאום חבר טוב יושב בפורום ופותח שהוא לקח אפדרין, ואז עשינו מזה היסטריה, כי אם לקחת משהו, לא, אבל זה היה כדור אחד, אבל רגע, אבל בלטה נכנס, היה משהו לא קשה, לא, אבל זה לא תופס, זה כן שינה, לא שינה, ואז אמרתי, אוקיי, בוא נעזוב את זה, כי אם אנחנו יכולים לפתוח פה תיבת פנדורה של מה כל אחד לקח, או אי שם עשה, כל אחד לקח. זה לא ייגמר, כולם לקחו. אז אמרתי, בוא נשאיר את זה ככה, כל אחד שיתעסק, אתה לא רוצה, אתה מפחד, אתה רוצה לקחת משהו שלא יתפסו אותך, אל תלך לאותו איגוד, בסדר? הם נגיד נוקשים. יש לך מספיק איגודים שיקבלו אותך בברכה, גם אם לקחת קלן, וגם אם לקחת אפדרין, אל תדאג, את הכסף שלך הם ייקחו לרישום, כמו גדול, הכל בסדר. נכון, פה בארץ באמת רואים את זה הרבה. זה... בטיקטוק, בוא רגע ניגע בזה, כי אני חושב שעוד לא עלינו על זה, כאילו עד הסוף. בטיקטוק, אתה בעיקר התכנים שאתה מעלה לשם, זה תכנים הסבריים, נכון? אני זוכר אז בזמנו. היית מעלה המון תכנים. מיציתי, כן, מיציתי כל קטגוריה אפשרית של הסבר, בפן המדעי, תזונתי, אימונים. היום אני יותר עוסק בחודש הזה ספציפית במסע עצמי בטיקטוק. כמובן שגם האלגוריתם השתנה לרעה, ואתה יודע, כמעט ולא מוצאים חשיפות היום, אז אתה אומר, למה אני משקיע כל כך הרבה בתכנים, אבל וייב התוכן שלי באמת משתנה לפי דרישה. אני משתדל להישאר עדכני, ובאמת כל דבר חדש שיוצא, אני משתדל גם לסקר, סלש ספורטאים, סלש מתחרים, סלש אירועים מסוימים, אני באמת משתדל לתת עליהם את הדעת ולסקר, אבל כן, את כל הנושאים הלימודיים, חינוכיים, אנטומיות, פיזיולוגיות, תזונתיות, כבר כיסיתי פחות או יותר, וזה גם נמצא בספריות ביוטיוב. זאת אומרת, כמעט ואין מה לחדש, אני קורא לזה. כן, זה... אני אישית, כאילו, אני זוכר שאני נחשפתי אליך בטיקטוק, וככה בעצם גם הכרנו, כאילו, אז אני צריך לציין שעומרי אושייה די גדולה בתחום של, ובכל הענף, שכל מה שקשור לספורט, פיתוח גוף, אני חושב שאתה בין הטופ 10 בטיקטוק, אם אני לא טועה. משתדל לשמור תמיד על מעמד יציב. מעמד יציב ולהעניק לאחרים, באמת. אני תמיד אומר, אני סיימתי, אני רוצה להעביר הלאה. אני באמת, מבחינתי נותן שעות על גבי שעות בטיקטוק, מאהבה גדולה לאחרים שבאמת יצליחו להתפתח ולהתקדם. אוקיי. בואו נעשה ככה איזשהו סיכום, פחות או יותר. יש איזשהו מסר שהיית רוצה להעביר הלאה, דווקא אני אקח את זה למתאמן הצעיר, מי שרוצה להתחיל לעשות איזשהו תהליך, יש איזשהו משהו שהיית ממליץ, כן, איך לעשות את זה בדרך הכי נכונה, אם אני עכשיו נגיד לעולם לא התאמנתי, ואני, אתה יודע, אני נער, איך היית ניגש לזה אם היית שם את עצמך בנעליים האלה היום? אז
קודם כל באמת, זה גם סוג של באמת דברים שאני כן רוצה לדבר עליהם הרבה בקרב בני נוער שמתחילים, שזה אפילו נוטה היום להיות בגילאי אפילו 10, 11, 12, שזה מדהים אותי מחדש, שלמרות שחוק ספורט לא נוטה לטובתם מבחינת חדר כושר, אבל עדיין מתחילה העניין של ההתעניינות וההתעסקות. הרבה בני 13, 14 שולחים לי כל מיני תמונות, מה אתה אומר, יש עתיד, יש פוטנציאל לתחרות בכלל, כן? אז אותו ילד שרוצה להתחיל, אני תמיד אומר, ההבדל בין אחד שהצליח ללא הצליח, זה מידת הסבלנות שהייתה לו לקצור את הפירות. זאת אומרת, אתה לא זורק זירעון של עץ אפרסק ומצפה שלמחרת יהיה לך כבר פרי. אלה שמוכנים לעבוד קשה, זה אלה שבאמת יודעים לקרוא ולחקור וללמוד בעצמם, ולא לזרוק את עצמם למים או להשליך את עצמם למים ישר בקטע של אני רוצה להתחיל חומר, אני רוצה להתחיל משהו. אני חושב שחייב לגרד את היסודות הבסיסיים, קודם כל להכיר את הגוף שלך, את רמת היכולות וההתקדמות שלך, לדעת מה הפן התזונתי והאימונים, איך אתה באמת בונה לעצמך איזושהי תשתית, והרבה ילדים גם עושים את זה, הם בונה תשתית של תזונה ואימונים ולהתחיל מתוכה, לזהות את קצב ההתקדמות שלך בדבר של חצי שנה, שנה באמת, כמתאמן מתחיל שהופך למתאמן ותיק, ואז לראות לאן הגוף שלך יתגבש ולאן אפשר לקחת את זה. לא בושה תמיד, אני אומר תמיד גם להיעזר באיש מקצוע, אני חושב שזה משהו שהוא חשוב, אפילו להתייעץ, תמיד מתייעצים איתי הרבה קולגות וזה, כי זה חשוב לקבל איזושהי עצה ממישהו שמבין, שיכול לדחוף אותך אולי לאיזשהו כיוון ולקצר לך את הדרך בהרבה מאוד דברים. וכמובן, השאלה נשאלת זה העניין הזה של החומרים והכל, אז עוד פעם, אני תמיד אומר, אני כל הזמן משתדל פעם בלעשות איזשהו סרטון בטיקטוק ולהסביר לילדים, טבלת הטסטוסטרון מעידה על זה שככה או ככה בגיל 15 עד גיל 20, יש לכם שפע טסטוסטרון שרק מחכה להתפוצץ. אל תמהרו לקחת שום דבר שיכול לשבש, בין אם זה פפטידים, סרמים או סטרואידים, מוקדם מאוד, כי לא מיציתם את היכולת של להבין מה יכול היה לקרות אם הייתם מחכים עד הסוף ולהתחיל מנקודה אישית שלי, עד גיל 24 לא נגעתי בחומרים, זאת אומרת, בגיל 24 התחלתי כי מיציתי את כל הסבב, ורק אז בגלל שהדור שלנו זה רוצה כל כך הרבה, ומהר וקצר, והוא כבר התחיל, ודייוויד לייט, והוא בחול, וסם סולק כבר בגיל ככה, וחבר'ה, אנחנו לא אלה. אין לנו את התנאים ואין לנו את היכולות, ולא בטח לא כלכליות. אז עבודה חכמה מתחילה בזה שבונים את השלבים חכם מתזונה ואימונים, רואים את התשתית של הגוף ואת המבנה של הגוף, מחכים להגיע לאיזושהי נקודת תקיעה, ומתוך הנקודת תקיעה הזאת מתייעצים עם בן אדם מספיק חכם כדי להגיד לכם א', ב', ג', לאן להתקדם, ממשיכים משם, ורק כשמגיעים לאיזושהי נקודה שאתה אומר, אוקיי, זה השיא, נגמר, מיציתי, אז מנסים לפתוח דלתות חדשות. ככה אני חושב שילד יכול להצליח אם הוא באמת ילמד תוך כדי תנועה, ואני יכול להגיד לך שילדים היום קוראים וחוקרים ולומדים. תלמדו, מספיק שתשקיעו 2-3 ראשונות רק בללמוד ולחקור ולהפנים, בשנתיים 3 האלה אתם תרכשו מספיק הבנה, לדעת איך להתקדם אחר כך 10 ו-15 שנה קדימה. תעשו טעויות בגיל צעיר, תלכו על קיצורי דרך, תתחילו עם דברים שלא לצורך, המחיר כבר לא יאחר להגיע והוא יגיע מוקדם. חשבון תמיד מגיע בסופה של ארוחה. אז אין ארוחות חינם. זה המסר שלי. זאת אומרת, תעבדו קשה, תקצרו את הפירות. לא תעבדו קשה, אתם תאכלו משהו חמוץ. אוקיי. אני אחזיר אותך גם עוד פעם, לפני שאנחנו מסיים לנושא של האינסולין, שאמרתי שנדבר עליו לפני שנסיים. מה הסכנות? כי אני חושב שזה חומר שהרבה לא מבינים מה ההשלכות ומה הסכנות שלו. כמה עט קטן של 50 שקלים בלחץ יכול לעשות נזק של רמת מוות, לעומת כל דבר אחר שאי פעם ניסיתם. מדהים איך עט אחד קטן, כמו שאמרתי, שהרבה אנשים שהם חולי סוכרת לגיטימיים משתמשים בו, יכול לעשות נזק כל כך מטורף. עד היום יש לי את הנזק הזה של האינסולין, חוויה טראומטית כל כך מפחידה, אנשים, לא יודע מאיפה ילדים פתאום גם זורקים, אם אני אקח אינסולין ככה, חומר כל כך רגיש לגוף, חומר כל כך משנה תודעה, מעולם לא נתקלתי בחוויות כל כך פסיכוטיות שחוויתי איתו, זו הייתה טעות אחת גדולה, אני עוד עכשיו אומר את זה ואני אציין, טעות גדולה להשתמש בזה, לא הבנתי מה יש לי בידיים, וזה כמעט לקח לי את החיים 3 פעמים, זאת אומרת, החומר הזה הוא כל כך זול ונגיש במרכאות, כל כך מסוכן לשחק עם העניין הזה של ההיפרגלוקמיה וההיפוגלוקמיה, אתם לא מבינים איזה חוויות של זעזוע זה לגוף, ואיזה צלקות זה משאיר, כי אני גם היום בין 40, אחרי ניסיון בגיל 24 פחות או יותר, כל 2.5 שעות אם אני לא אוכל דביר, אני מתחיל לאכול סרטים של נפילת סוכר וצניחות ועייפות, לכן אני גם שואלים אותי תמיד בכיפור, אתה צם? לא יכול פיזית לצום, לא יכול לצום. זאת אומרת, אני בן אדם שאם אני לא אוכל 2 שעות, אני מרגיש את הסוכר נופל לי בקריסה, מה שהופך לי את ההכנה התחרותית גם לפעמים ליותר קשה. מאוד יותר קשה. חומר כל כך מיותר בהתעסקות שלו, שמור לגדולים ביותר, שגם הם היום דווקא מורידים אותו, כי יש להם את ה-LGF וחומרים אחרים להשתמש בהם. בעבר היו משתמשים בו, אין מה לעשות, יש לו יתרונות מטורפים. מ-GH הוא למעשה ממקסם גדילה לממדי על, כי
תחשבו שכל מה שאתם אוכלים פשוט נכנס לשריר באותו רגע, והגוף מפעיל חילוף חומרים בצורה דרסטית של גם עלייה בשריר וגם ירידה באחוזי שומן. אשליה מתוקה וממכרת לחבר'ה גדולים. מסוכן בתכלית האיסור לחבר'ה שלא מביני עניין. כמעט ואף בילדר חכם לא ישתמש בזה היום באינסולין. פה ושם אולי מקצוענים שהם לפני תחרויות או ממש באמת תחרויות, לא להתקרב לדבר המסוכן הזה. זה לחלוטין, אם אני אומר סטרואידים לא יהרוג, זה הורג. זאת אומרת, חוויית המוות שלי הייתה כל כך קרובה, כל כך הרבה פעמים מאינסולין, שאני פשוט אומר לכם, לא. לא, ועוד פעם לא. סיכון מטורף בעת כזה קטן. אני חטפתי אומנם זיוף של אינסולין, זאת אומרת, לא ידעתי מה אני באמת מזריק, לקחתי כל כך הרבה יחידות שנכנסתי לקומה, כי חשבתי שאני מזריק GH ולא ידעתי שאני מזריק אינסולין. פשוט אל תתעסקו עם משהו, או עם מישהו מפוקפק שאתם לא יודעים. מי שיש לו מרשם אינסולין, מן הסתם יודע שהרופא מתאים לו את היחידות. מי שלא מבין בזה, לא יודע מה 2-3 יחידות לו במקום יכולות לעשות. יכולות לעשות. לא להתעסק, סכנה גדולה, ואני מודה לאלוהים שנתן לי את ההזדמנות לשבת פה ולדבר, ולהגיד לאותם אנשים, אל תיגעו בזה. דרך אגב, פה בארץ עדיין משתמשים בזה? כמעט ולא, כמו שאמרתי, היום אנשים יותר נוטים לגעת ב-GH. יש מי שמשיג IGF-1, שדרך אגב זה גם חוויה קשה מאוד, כי זה גם אינסולין גרו-פקטור, גם את זה לקחתי בעבר, עשה לי בדיוק את אותם צניחות סוכר. הוא פשוט שואב את כל מה שאתה אוכל, וגורם לך להיות רעב שוב. אז אם אתה לא ליד אוכל, או לא ליד סוכר, אתה פשוט חווה חוויה טראומטית שכל חולה סכרת ממוצע יצחק ויגיד לך חובבן. אבל לא להתעסק עם הדברים האלה. כמעט ולא מתעסקים עם זה למזלי. אולי בחו"ל נשארו פה ושם בודדים. היום ה-LGF3, RGF, כל ה-IGF1. LR3, כן. בדיוק, כל אלה מחליפים פשוט את העבודה, כי הם הרבה יותר בטיחותיים. אבל מסר ממני, באמת, אם אני אומר סטרואידים, ניחה, לפי מטרה, לפי מצב, לפי וייב, חומר כמו אינסולין, לעולם לא. אוקיי, שאלה אחרונה. טרן. כל מה שהילדים וכל מה שהיוטיוב וכל מה שהטיק טוק והאינסטגרם וכולם חפרו על החומר הזה. מאוהב בו קשות, לא לכל אחד. החומר הזה הוציא ממני רמות עצבים ששמורות לווריד במצח שיש לי עד היום. חומר היסטרי ביכולות, אני מדבר כרגע בכוונה על היתרונות, היסטרי ביכולות שלו, היסטרי במה שהוא מבצע מבחינת היכולת שלו לשנות את המרקם גוף, את הנראות, את הדחיסות, את הווסקולריות, עד פה הכל טוב ויפה. אני לא אדבר על השיעול טרנד, שזה עוד בקטנה, אנשים אומרים לי, אני לא חווה שיעול טרנד, אני חושב שלא תחווה שיעול טרנד, כי זה לא חוויה נעימה בכלל להיכנס להתקף חרדה בשירותים, שהמחט עוד בישבן, ואתה לא מבין מה קורה לך, ולמה הדם שלך מתחמצן כי פגעת בכלי דם. טרנד בפני עצמו הוא מאוד מאוד אגרסיבי בתופעות הלוואי שלו, מעלה את ההמטוקריט לשמיים, דם סמיך, לילות ללא שינה, הזעות קשות, עצבנות, התקפי חרדה, התקפי קריז, רוד רייג'. לא לסייקל ראשון ובטח לא לשני, בן אדם שרק יבוא ויגיד לכם, סייקל ראשון טרנד זה בן אדם שהוא מנוול ורוצה להרוויח עליכם הרבה מאוד כסף. סייקל שלישי רביעי למקצוענים, עוד איכשהו גם הם ינסו ויגידו לך שזה הייתה לך חוויה לא קלה. החוכמה היא בטרנד לדעת למנן את זה נכון ועם מה לשלב אותו. לא ייתן לכם את הטיפים המנהלים שלא תתחילו להתעסק לי עם זה, אבל צריך לדעת בדיוק איך להתעסק איתו, והוא לא לכל אחד. ויש מספיק חומרים שיכולים להחליף את הטרנד, יש את הפרבולן ויש עוד דברים מדהימים, אבל בינינו טרנד זה תחושה מטורפת, אבל תופעות לוואי בהתאם. קחו את זה בחשבון. כן, אני מסכים איתך, אני גם היה לי הרבה חוויות עם החומר הזה, אבל זה כבר יהיה... נושן, כן. לנושא שיחה אחר. היה לי נעים, היה לי כיף, ממש. אני חושב שהחכמתי גם אני הרבה. קודם כל מושלם, פודקאסט באילת, זה משהו שתמיד חלמתי אליו, כי מזמינים אותי להרבה פודקאסטים. בוא לזיכרון, כן, אני תופס מטוס, אחי. עכשיו, אני שמח שזה היה זכות גדולה להיות אצלך, גם כיף לראות בעיניים את ההתקדמות שלך, אני תמיד אוהב לראות אנשים שהתחילו אצלי, או עשו אצלי איזושהי דרך, ודרך אגב, יש הרבה קטע של אנשים גם חושבים שיש איזה, הוא עזב אותי נגד, הוא עבר למישהו אחר, שאת ההתקטננות הזאת שלו, לא, ממש לא, אני בן אדם שמאוד מאוד אוהב לראות אנשים מצליחים, זה לא משנה אם הם התחילו אצלי ועברו לאחר, הבן אדם שאני יודע שהוא התחיל מנקודה מסוימת, לראות אותו מתקדם, זה כמו הרגשה של בייבי שלי, שוואו, לאן הוא הגיע. אז בעזרת השם, ממני ברכה אליך, אני צופה גם במה, ואנחנו נעשה את זה ביחד אפילו, כי אני אמשיך להתחרות. וכיף, כיף גדול לראות אותך מתקדם ומצליח, וברוך השם. כיף גדול להתארח. ממש שמחתי שיש לנו פה פודקאסט באילת, ואני מקווה שהרבה אורחים נוספים יגיעו בהמשך. כן, יש כבר רשימה מעולה. בדרך. ספתחים, אחלה. ואנחנו עוד נתראה, גם על הבמה. מקווה גם שיהיו ככה, אתה יודע, עוד חבר'ה שיגיעו לפודקאסטים משותפים, זה בכלל יהיה... כן, אנחנו נרחיב את זה, כן, שזה יהיה קצת יותר...
גדול. אז תודה רבה לך, שוב פעם, גדולה. ואנחנו נתראה. בעזרת השם. תודה רבה.